חברות הייטק, אין כבר הסכם, אין חוזה. אנחנו משפחה, ברוכים הבאים למשפחה, הבאנו פחיות ודונאטס למשפחה, בום, אנחנו חותכים 20% מהעובדים, לכו הביתה. כשהייתי מנכ"ל, הייתי אומר בראיונות, We are not a family לאמריקאים, וגם בישראל הייתי אומר, אנחנו לא משפחה, healthcare הוא מקום עבודה. ואני לא אוהב את הרטוריקה הזאת, כי היא מזויפת, מה, וכשאני בא לפטר אותך, אז אנחנו משפחה רק בטוב, זה לא לעניין. ננסה לתאר לכם את גודל ההישג הזה, כי הוא לא פחות מהצמיחה העסקית הכי מהירה בהיסטוריה האנושית, בלי מתחרים בכלל, חבר'ה, אין מקום שני, אין מקום רביעי, זה רק זה, לא היה כדבר הזה. זיהוי הזדמנויות וחרבו דרבו על ההזדמנות. אנחנו מסתכלים על עולם חדש, זה לא יהיה אותו עולם. אז יונתן, השעה 7:45 בבוקר, ואתה עם חולצה מכופתרת ועניבה. האמת שעוד לא 8, אני צריך להיות בבקעת הירדן, ב-11:30, יש לי שם, אני עושה דיאלוג על הבמה עם מנכ"ל משרד הביטחון. זה המשימה שלי שם היום. בעצם זה התחלה של תוכנית גילי לחצי דונם לכל ילד? ממש ככה. יפה. ממש ככה. וואו, כל הכבוד לך. איך אתה? אני בסדר גמור, אני בניגוד אליך התגלגלתי מהמיטה, עשיתי קצת יוגה, קצת מסתבר, אתה יודע, שאני עושה כל בוקר איזושהי רוטינה, שפר, פעם היו לי כאבי גב לפני הרבה שנים, אז למדתי כמה תרגילים, ואחרי זה, האמת, האינסטגרם לימד אותי עוד כמה תרגילים, כל פעם יש איזה אסיאתי שמלמד אותך איך, אתה יודע, לפתוח את הצ'קרות על הבוקר, ויש כמה דברים שנדבקו. ואתמול אני מדבר עם איזה מישהי, ואומרת לי, יש לזה שם, זה נקרא פתיחה לימפטית, זה עמידת נר, וזה כאילו ג'אמפינג ג'אקס כאלה, קפיצות, ואתה יודע, קצת להזרים את הדם, כי אני כן מודע לזה, שיש לנו מערכת, איך זה נקרא? סימפתטית ואסימפתטית, ושאנחנו קמים בבוקר יש איזה חילוף, זאת אומרת, הלחץ דם בלילה הוא מאוד נמוך, הדופק הוא נמוך, ושאנחנו קמים, הגוף עושה איזה מהפך, וזה טוב לעזור לו. נכנס קורטיזול לגוף וכל הדברים האלה. אז יאללה, שמחתי. מסתבר שאני ויז'נרי בלי לדעת. בדיוק. אז זהו, אז הכנתי לעצמי כוס תה, ואני מסוקרן ונלהב לקראת הפודקאסט שלנו של היום. אז באמת, קודם כל, בוקר טוב לכל מי שמצטרף אלינו, בוקר טוב ליוני המפיק, בוקר טוב לאפרת העורכת, ובוקר טוב לך, יונתן אדירי. כשאתם שומעים את הפודקאסט הזה, אצלכם יום שישי, ה-29 במאי, ואתם איתנו בפודקאסט האהוב שלנו, שולחן 4, הפודקאסט שעוסק בעניינים ברומו של עולם, אני גילי בימן, איתי יונתן אדירי, וכן, יש לנו פודקאסט לפנינו, אני תמיד אומר, יש לנו אחלה דוקט, היום אני מאוד רוצה לראות איך זה יוצא, כי הדוקט של היום הושפע, עוד פעם, בשבוע שעבר היה לנו איזה תמה, יונתן, של אם זה לא יעבוד, מה יקרה? איזה פודקאסט של אלטרנטיבות, ואני חושב שהיום הפודקאסט הוא קצת, אולי על השבירה או ההיחלשות או הערעור של החוזה בין בני אדם לשלטון, בין בני אדם לתאגידים. זאת אומרת, איכשהו כל הנושאים שלנו הם סביב אנשים שאומרים, יו, מה קורה פה? היה פעם מעמד ביניים, איפה הוא בתוך התמונה הזאת, ועושה רושם שתפקידו הולך ולוט בערפל. אבל בואו נעשה את זה בצורה מסודרת. אז על מה נדבר השבוע? אנחנו באמת כל הזמן מדברים על תעסוקה, ואיך מחזקים את מעמד הביניים. הייתי רוצה ברשותך, יונתן, היום לעשות פסק זמן פילוסופי קצר, ונשאל את עצמנו, האם מעמד הביניים הוא לא בסך הכל תקלה היסטורית? 35 שנים שבהן במקרה הייתה אחדות אינטרסים בין עובדים לבעלי הון. אני חושב שראוי לדבר על זה, כדי שאולי נתחיל לחשוב על עצמנו פחות בתור אזרחים מנוהלים, ויותר בעלי מניות, אם תרצו, בישראל בעם. נדבר על איך, אם אפשר, אם בכלל אפשר לעשות את זה. הנושא אחר כך, דיברנו בפודקאסט הרבה פעמים גם באותו רמה, האם אנחנו חיים בדמוקרטיה שהיא שלטון העם, או שמה זו אוליגרכיה, אנחנו מעלים את זה הרבה, שזה שלטון ההון, אבל לפני 10 ימים רשות האתיקה הממשלתית בארצות הברית מדליקה את הפתיל כשהיא מדווחת, כשמנהל הכספים של הנשיא טראמפ
עשה 3,711 עסקאות במניות, שכן, כן, אל תתפלאו, קרו מאוד בסמוך להחלטות מז'וריות שהיו קשורות, החלטות ממשלתיות שהיו קשורות לחברות שבהן נעשו העסקאות האלה. אז אולי בעצם השם הנכון למה שאנחנו חיים פה הוא פשוט קלפטוקרטיה, שלטון של גנבים. שלטון הגנבים. ואולי גם, אני חושב שאולי התעייפנו, שנרמלנו את זה, כי קשה להגיד שהופתענו ששמענו את זה. ההוא עם שמפניות, האם תקציבים לעיריות מהמפלגה שלה, ההם שלא משרתים, ההם שלא נאמנים, וואלה, הרגתם אותנו. זאת אומרת, איפה, שוב, לעניין הזה של איפה החוזה שהתרגלנו לראות. באייטם השלישי, אולי בנושא טיפה אחר, נדבר על הבועה שלא התפוצצה. אני לא אגיד שאנחנו מכים על חטא, אבל בפרק 35 התרענו, ובצדק, לפי הנתונים שהיו אז, שמשהו לא מסתדר עם כמות הכסף שחברות AI משקיעות, לעומת כמות הכסף שהן מכניסות. אם אתה זוכר, דיברנו על זה, שזה כמו בן אדם עם חנות נעליים, לוקח אופציה על דיזינגוף סנטר. לא, אתה חנות נעליים. דיברנו על בועה, שאלנו מה עושים, איך מתגוננים, דיברנו על פוזיציות מזומן, שוב, בצדק. אז השבוע קיבלנו תשובה בדמות אנתרופיק, שמדווחת לא פחות שהיא תעבור לרווח תפעולי כבר ברבעון הנוכחי. ננסה לתאר לכם את גודל ההישג הזה, כי הוא לא פחות מהצמיחה העסקית הכי מהירה בהיסטוריה האנושית, בלי מתחרים בכלל, חבר'ה, אין מקום שני, אין מקום רביעי, זה רק זה, לא היה כדבר הזה. ונסגור בשאלה רטורית, מה הייתם מעדיפים בשכונה? חוות שרתים או כור גרעיני? או גם וגם. או גם וגם. אז מסתבר שהתשובה של האמריקאים אולי תפתיע אתכם. אני רוצה לפתח את זה באמת לזרם אנטי-ממסדי חזק ומאוד מאוד לא אופייני לאמריקאים. האמריקאים מסורתית מאוד מפרגנים לחברות שלהם. לאפל, למקדונלדס, לפורד, לסמית אנד וסן, אבל עם ה-AI זה מרגיש אחרת. החנונים המיליארדרים שטובעים אחד את השני ולוקחים לנו את החשמל ואת המים, שלא לדבר על מקומות העבודה, זה כבר מרגיש פחות הרמוני. אז אולי באמת הקו של הפרק של היום, יונתן, הוא הפרימה הזאת של החוזה החברתי במערב. עברנו מכלכלות יצרניות וועדי עובדים חזקים, ממנהיגים כמו צ'רצ'יל ובן גוריון, לכלכלה של מיליארדרים, של אפס ביטחון תעסוקתי, ורובוטים שאשכרה באים לאכול אותנו. אז מעניין לראות את זה, וכדאי להתכונן לזה, אבל יונתן, אני רוצה באמת, במיוחד השבוע, שנתחיל במה שקורה אצלנו. אני אישית, לרוב יש לי דעה, ואני לא יודע איך לאכול את ההסכם, לא הסכם של טראמפ, ומאוד מעניין אותי, שמעתי שהבוקר כבר שיש הפצצות של האמריקאים, ומאוד הייתי שמח אם יכולת למקם אותנו, איך אתה רואה את המפה הזאת עכשיו? אז אני רגע אתחיל לפני כן, דווקא באיזשהו מסגור שאני חושב שכן עובד, גם לפרק, ואתה מכיר אותו כי היית באירוע ביום ראשון. נכון. אני חושב שמה שאנחנו חווים, וכל הפרק היום הוא בעצם סיגנלים של אותו טרנד, וזה הטרנד, הנה עכשיו גם יצא הספר, אז אפשר גם לראות, כן? זה הטרנד הזה, שהאירוע יסתיים. בסדר? הופה, גילי. גדול. אז, והטייטל של הספר הוא לא סתם האירוע יסתיים, אלא כך מהענישה ההיסטוריה, אתה הולכים בתלם. התלם שהלכנו בו, עד בוא נגיד לפני עשור, שהיה מעולה והיה מדהים, הוא התחיל להיפרם, הוא כבר לא עובד, ולכן צריך לפרק את הדבר הזה. אגב, הספר, החל ממחר, החל מהיום בעצם, יום שישי, צריך לומר, יהיה בחנויות, ולמאזיני השולחן, יש קוד קופון, גילי, של 40% הנחה. כן, 40% הנחה, חביבי. 40% הנחה? וואו, ביוטיפול. נא להשתמש בקוד expired, הוא הקוד של שולחן 4, וג'וני יעלה בשואו נוטס את הלינק לקנייה של הספר. יש גם אירוע סביב הספר וסביב פורום המייסדים של עלינו, שקורה ב7/6, ובו אנחנו גם נדבר על הספר, וגם אני אהיה שם, כמובן מי שירצה שנחתום ונכתוב הקדשות וכאלו, אז מוזמנים, אנחנו גם שם נשים את זה בשואו נוטס, אבל אני חושב, גילי, שכאילו האינסטינקט שלך הוא 100 מ-100. מה שהתרגלנו עליו לא עובד, ואני חושב שזה נכון במיוחד,
לילידי כזה אמצע 70 עד אמצע 80. כי אנחנו בתודעה שלנו כמתבגרים חווינו איזה גל של התעצמות מעמד הביניים, נפילת הגוש הסובייטי, ה-MTV, הדיפלציה המשוגעת בעלות המחיה. פתאום האוכל נהיה יותר זול, פתאום הגלובליזציה, פתאום הכל מיוצר בסין. אתה לא יודע אם אתה זוכר שווקמן של סוני, הייצור ביפן היה מאוד יקר. זה היה מאוד יקר. ופתאום אחרי כמה שנים יש לך ירידה במחירים, כאילו, ולכן זה נורא מוזר לנו כל הדבר הזה, כל השינויים האלו. אז בעיניי זה התמה, לא תכננו את זה, אבל התמה היא שבאמת האירוע הגדול הסתיים, וכל התופעות שאנחנו מדברים עליהן גם בפוד, הם מופעים של אותו זרם תת-קרקעי. עכשיו, לגבי האמריקאים, אני דיברתי עם גורם אמריקאי בכיר בלילה, overnight, הסיבה שאני גם ככה עם עניבה, זה כי אני נוסע היום לפגוש, לעשות איזשהו אירוע עם מנכ"ל משרד הביטחון בבקעת הירדן, גורם לא רשמי, שאומר, תשמע, האפיון הזה של טראמפ, שהוא הולך all in כדי לסגור את האירוע באיראן, אבל הוא רוצה את סעודיה בהסכמי אברהם, הוא חזר על זה גם אתמול בלילה. אני רוצה לצטט כדי שתוכל להגיב, כי זה באמת, אני ממש קראתי תוכן, ממש מעניין אותי. טראמפ אומר ככה, אני מבקש מנציגיי להתחיל ולהשלים בהצלחה את תהליך החתימה של המדינות הללו על הסכמי אברהם ההיסטוריים. צריך להתחיל בחתימה מיידית של סעודיה וקטר, וכולם צריכים ללכת בעקבותיהם. אם לא, הם לא יהיו חלק מהעסקה, כי זה מראה כוונות רעות. יפה, הוא קרא לזה bad faith, אני חושב אפילו. negotiating in bad faith. שזה נכון, אבל מה זה עוזר לנו? כן. אז אני חושב שמה שאנחנו צריכים לשים אליו לב עכשיו זה ככה, לפחות ככה אני מסתכל על זה. יש עכשיו חודשיים, זה יום הולדת 250 לארצות הברית, 4th of July, והמונדיאל, וכל מיני דינמיקות שקורות וכרוכות סביב זה. טראמפ אמר הלילה גם, לא מעניין אותי להפסיד את בחירות האמצע, למרות שאם תשים לב, כל המועמדים שהוא עשה להם endorsement, ה-governors, המושלים והמועמדים, זכו בקמפיינים שלהם. זאת אומרת, הוא עדיין מחזיק כוח מאוד מאוד חזק במחנה, אנחנו דווקא רואים את הטאקר קרלסונים של העולם, עם המיליוני צופים, שכנראה בכלל מגיעים מפקיסטן וכל מיני מקומות אחרים, שבסוף push comes to shove, והם אומרים לא לבחור באיזה מועמד, ודווקא מועמד של טראמפ, כאילו הולכים ראש בראש עם טראמפ, ודווקא מועמד של טראמפ מנצח. זה אומר לנו משהו גם לגבי מי פופולרי אונליין, ומי בסוף מרגיש את ה-average American sentiment הזה. ואני חושב שאם אנחנו מסתכלים על החודשיים האלו, אם הוא מחזיק את המצור, אין הקלה בסנקציות, אז הוא מנהל את המשא ומתן הזה בשקט וברוגע, הוא בעצם משדר לאיראנים, חבר'ה, אחלה. זה מה שאני רוצה, אני רוצה סוף לאורניום המועשר, אני רוצה את הדברים האלו, ואני חושב מה שאתה רואה עם הסכמי אברהם, נובע מהלהיטות הלא צפויה של המדינות באזור, לומר לו אל תתקוף שוב. למה הם להוטים להגיד לו את זה? כי הם לא רוצים להיפגע? איראן מרוויחה פה מזה שהיא התנהלה, אתה יודע שאנחנו הרבה פעמים אומרים על ישראל, שהיא תתנהג כאילו בעל הבית תשתגע, ואז יכבדו אותה. אתה מכיר את הביטוי הזה, שישראל צריכה להראות שבעל הבית תשתגע. איראן באמת עשתה את זה. כן? שים לב, לפני שבוע, 2 מל"טים של איראן פוגעים בכור הגרעיני הקוריאני באבו דאבי. אם אתה אמירתי, אתה אומר, אוקיי, הם מאותתים, שאם נכנסים פה עוד פעם לסבב, גם הכור הגרעיני שלי על המוקד, הסעודים קיבלו איתותים, שאתה יודע שעכשיו חאג', אנחנו מדברים, זה היום החמישי של החאג', לא יודע אם ראית, הפרופגנדה של הסעודים מדהימה, הראו כזה את הקאבה מוקפת בסוללות הגנה אווירית. אתה יודע, מדהים. אז הם מדווחים שהאיראנים אימו עליהם בצינורות אחוריים, שהם יפגעו במתקני התפלה בסעודיה. עכשיו תחשוב על החאג' בלי מים. אז אני חושב שהאיראנים הרוויחו פה בזה שהם באמת התנהגו כאילו בעל הבית ישתגע. לא כמו שאנחנו עושים הקש בגג כשאנחנו משתגעים. הם מורידים תשתיות אזרחיות, מורידים תשתיות אנרגיה, ומאיימים על מדינה שלא יהיה לה מים. וגם פועלים בהתאם. רוצה לומר, בעיניי הכניסה של הסכמי אברהם חזרה לרטוריקה של טראמפ, אומרת, אוקיי, הבנתי, אתם לא רוצים שאני אנצח באיראן, אתם מעדיפים שלא יהיה הישג אמריקאי כזה של ניצחון מאוד מאוד ברור, שמייצר איראן חדשה, כי אתם מפחדים שהיא תפגע בכם, ואתם מפחדים שהיא תהיה חזקה מדי, הבנתי, quid pro quo, כנסו להסכמי אברהם. אני מאוד מקווה שהוא יחזיק את התזה הזאת, בחודשים הקרובים יש גם איזו שמועה שהוא הולך להכריז שהוא פשוט ניצח את המלחמה ולהתקדם, מקווה מאוד שזה לא הסיפור,
אבל הכניסה הזאת של הסכמי אברהם חזרה לרטוריקה שלו, איך שאני מפרש אותה, זה שברגע שהוא שמע מהמדינות האזור, אל תתקוף, תעשה עוד פעם משא ומתן, תגיע להסכם, אוקיי, אין בעיה, אני אגיע להסכם, בתנאי שיעמדו בקווים האדומים שלי, אבל אם אתם מפעילים עליי את הלחץ הזה, אני רוצה שאתם תיכנסו להסכמי אברהם. אגב, הדיסטינקשן, ההבחנה שהוא עושה בין סעודיה וקטר לכל היתר, היא גם הגיונית. כי הוא בעצם אומר, אתם יש לכם יכולת לעשות את זה, אתם משטרים אוטוריטריים, הייתם בקצה, ואפילו הייתה הדלפה, מה שנקרא ציטוט לייחוס, אבל שהוכחש, אבל כמו שאנחנו מכירים את הדינמיקה במזרח התיכון, כנראה היא נאמרה, שמוחמד בן סלמן אמר לטראמפ, אני מוכן לנורמליזציה, אבא שלי הוא לא סתם בן סלמן, כן, הוא יורש העצר, המלך סלמן עוד חי, לא ייתן לי לעשות את זה. אני לא יודע אם זה תירוץ או לא, אם זה סתם איזה משהו שככה נדד ברשת בתגובה לאמירה האמריקאית, אבל בעיניי, סך הכל דינמיקה חיובית במרחב, איפה שאני חושב שאנחנו בבעיה קשה, זה באירוע בלבנון. בעיה קשה. זה שאנחנו לא יכולים לפעול, ואתמול רצו לתקוף בביירות, והאמריקאים אמרו בשום פנים ואופן, תקלה, אבל גם כאן אנחנו יודעים שיש דיאלוג מאוד רציני בין נציגים ישראלים ונציגים לבנונים, במשרד החוץ האמריקאי, במחלקת המדינה, שקוראים גם היום. כלומר, מתקדם שם ציר של משא ומתן מדיני מאוד רציני בין מדינת ישראל למדינת לבנון. שם אני חושב שאנחנו בפוטינג לא טוב, ובציר השלישי בעזה, מדהים. אנחנו מחזיקים כמעט ב-60% מהרצועה, הורדנו 2 רמטכ"לים, איזה דין חדד שהחזיק חטופים, ועכשיו את המחליף שלו, ואנחנו, אני חושב, פועלים שם בצורה מאוד מאוד טובה, מצב הסיום שם בינתיים הוא מצב סיום טוב, אני די לא קונה את הדינמיקה שלו, חמאס מתעצם וכן הלאה, בוא, אני חושב שכולנו היינו חותמים על חמאס שמחזיק 45% מהרצועה, שאנחנו, יש לנו שם חופש מבצעי מלא לפעול, אז בואו נראה לאן זה הולך. אז בשלושת הגזרות נראה לי איראן בגדול קשה לדעת, אבל אם יהיה בסוף הסכם שמוציא את האורניום, וסעודיה וקטר נכנסות להסכמי אברהם, הצלחה אדירה. כן. לבנון זה האתגר. אני מסכים איתך אני חושב שישראל צריכה גם להבין את הפרופורציה שלה בשכונה, כי בסוף, 100%. הבעיה שלנו היא שאיראן לא סתם מבלפת, אנחנו יודעים בדיוק מה התכוונה לעשות. התוכנית הזדונית שהייתה להשמיד את מדינת ישראל, בעצם נמנעה בגלל חסיד אומות העולם, יחיא סינואר. תשמע, אתה יכול לצחוק. אני לא מכיר הרבה אנשים שהטמטום שלהם הציל את מדינת ישראל, כמו הדביל הזה. בגלל שהוא קפץ לפני הזמן, אני חושב שהרבה ישראלים פשוט לא מבינים את זה. הוא קפץ לפני הזמן. השביעי לאוקטובר היה אמור להיות 7 לאוקטובר 2025. הוא ניבל כי הוא חשב שנתניהו בא לחסל אותו, והתוכנית כולה... והולך להסכם עם סעודיה. הוא ניבל מזה גם. נכון. שההסכם עוד שנייה קורה. הרעיון היה, וגם היום, אם לאיראן יש יכולת לתת לנו מטח של 1,000 טילים ביום, או 500 טילים ביום, וחבר'ה, כל טיל כזה אנחנו יודעים מתפרק ל-12 טילים, אין לנו מערכת הגנה אווירית שיכולה להתמודד עם היעף הזה, עם סלבו כזה ביום אחד, ואני חושב שאם אנחנו מסתכלים בפרופורציה הזו, הדבר הכי נכון וחזק שישראל יכולה לעשות, זה הסכמי אברהם, נאטו, ברית הגנה אזורית, שייתר עבור איראן זאת אומרת, את היכולת ההגיונית לעשות כזה דבר, ואני חושש שהסעודים לא נכנסים, שוב, בגלל ההקשר הפלסטיני, ואני לא יודע מה ישראל יכולה לעשות. אבל בסדר, זה לא הדיון. אני שמחתי לשמוע את טראמפ קושר את הסכמי אברהם לנושא הזה, כי אני חושב שבאמת זה הסכם הגג והסכם המסגרת שאנחנו צריכים כולנו לתמוך בו, במגבלות האפשר, נאחל הצלחה, זה לא פשוט. אני אבל אוהב תראה, גם מבחינת שוק ההון, אני אוהב את הפוזיציה שארצות הברית, אני חושב שארצות הברית נמצאת פוזיציה מאוד נוחה כרגע. אלא אם כן יהיה אנרגי שוק, אלא אם כן יהיה שוק אנרגיה מאוד רציני, שאנחנו עוד לא מבינים אותו, כי כאילו בחודש הקרוב ייגמרו הרזרבות בחלק מהמדינות או משהו כזה. הוא מחזיק את האירוע, הוא לא ממהר, יש לו קווים אדומים, הוא אומר לה, אומרים לו המדינות ערב, אל תתקוף שוב, אז הוא אומר, אוקיי, אתם רוצים שאני לא אתקוף, אתם מורידים לי יכולת לנהל משא ומתן, אז תיכנסו אתם להסכמי אברהם. סך הכל האסטרטגיה הזאת נראית לי הגיונית. נכון. אז אנחנו רוצים להתחיל להיכנס לנושאים שלנו שהגדרנו קודם, אבל קודם, חברים, אנחנו נעשה פרסומת קצרה, ואז נתחיל. שולחן 4, כרגיל, מוגש בחסות אקוסאפ.
יש הבדל בין לקחת תוסף לבין לקחת תוסף שעובד. רוב התוספים בשוק מבטיחים הרבה, אבל בלי הטכנולוגיה הנכונה, החומר הפעיל פשוט לא מגיע ליעד. הוא נשאר בקיבה ולא בדם. אקוסאפ בנתה משהו אחר לגמרי. מערכת בריאות חכמה שמתחילה במדע, ממשיכה בטכנולוגיה ומסתיימת בגוף שלך. ספיגה ליפוזומלית, פורמולות מדויקות, זנים פרוביוטיים קליניים, מינונים אפקטיביים בלבד, ושקיפות מלאה, כי אין לאקוסאפ מה להסתיר לגבי התהליך, הייצור, הכוונה והרצון שעומד מאחורי החברה הנפלאה הזאת. זה לא עוד מותג תוספים, זו מערכת שמתרגמת מה שהמדע יודע היום, לתוצאה שאתם מרגישים מחר. המדע זז קדימה, הבריאות שלכם לא יכולה להישאר מאחור. אקוסאפ, סמארט וולנס, ולא לשכוח להתייעץ עם הרופא שלכם, לפני כל שינוי תזונתי מהותי, או נטילת תוספים, וכמו שאנחנו תמיד אומרים, זו הזדמנות ללכת לשבת עם הדוקטור, בשביל זה הוא שם. אז יונתן, אנחנו מתחילים באייטמים שלנו, ועבורי מה שהתחיל את כל התהליך הזה, אני לא יודע אם ראית, היה נאום הדוקטור כבוד של אריק שמיט, באיזה אוניברסיטה זה היה? שאלה טובה, לא שמתי לב באיזה אוניברסיטה, קטע גדול, מסכים איתך שזה... אי אפשר היה לראות... מי זוכר באיזה אוניברסיטה? זה הסנטימנט. אז למי שלא ראה, נשים לכם לינק. יכול להיות. נשים לכם לינק בשואו נוטס שתראו את הדבר הזה. עומד בן אדם מיליארדר, מנותק לחלוטין ממה שקורה, מסביר לתלמידים בחדווה ובססון, איך ה-AI ייכנס לכל תחום של החיים שלהם, והם צועקים לו בוז! והוא אומר להם, ואין כיתה שזה לא ייגע בה, והם צועקים לו בוז! והם אומרים, ואין תחום שזה לא ישפיע, וזה מה שזה אומר, והם צעקו לו בוז לאורך כל הנאום שלו, ומה שזה אומר זה שפשוט הבן אדם הזה ישב בבית וכתב את כל הנאום הזה, ולא עלה בדעתו שאולי אנשים לחוצים מהדברים האלה שהוא מספר להם. חרדים לחלוטין. כן. וזה היה ממש מעניין, גם איך שהוא ירד מהבמה, הוא היה כזה, אופס, זה לא מה שהתכוונתי. אז באמת האייטם הראשון, וזה איזה עניין פילוסופי שפה אני רוצה לקחת קצת אחורה ולשאול אותך. האם מעמד הביניים הוא לא בעצם תקלה היסטורית? ואני אסביר. ברוב ההיסטוריה לא היה מעמד ביניים. הרי אם הייתם נולדים ברומא העתיקה, או בסין הקיסרית, או באירופה של ימי הביניים, כנראה שהיינו עיקר, או פועל, או חייל, או שהיה לנו איזה בית מלאכה קטן, ומעלינו הייתה שכבה מאוד קטנה של אצולה, או בעלי אדמות, או בעלי הון, אולי מפקדים בצבא. ואז בערך, יונתן, ב-1945 קורה דבר מוזר. נולדת תקופה חדשה, פתאום יש לנו מעמד ביניים המוני. ולמה זה קרה? זה לא בגלל שהעולם נהיה יותר מוסרי, זה צירוף מקרים. יש לנו סוף מלחמת העולם השנייה, 2 מלחמות עולם שמפרקות את אירופה לחתיכות, ריסט מוחלט של אירופה, של יפן, של ברית המועצות, הכל שבור. יש מעצמה אחת, יחידה, קוראים לה ארצות הברית, כולם חייבים לה כסף, באותו זמן ארצות הברית היא היחידה שיכולה לייצר, ובאותה ארצות הברית קורה משהו לראשונה בהיסטוריה. יש ביקוש אדיר לעבודה. צריך לבנות את כל האנושות. בונים את כל הגלובוס מההתחלה. יש אנרגיה זולה, יונתן דיבר איתנו על זה, כי האמריקאים והסעודים מסכימים על הפטרודולר הגאוני. אמריקה תגן על סעודיה, סעודיה תמכור נפט רק בדולרים. יש אוכלוסייה צעירה וצומחת, דיברנו כאן על הבייבי בום. אין הרבה תחרות גלובלית, כי כולם שבורים חוץ מארצות הברית. ומה שקורה, יש איגודי עובדים חזקים מאוד. זה תוצאה של חוק וגנר עוד מ-1935, שהקנה לפועל האמריקאי את הזכות להתאגד ולשבות. זה היה תוצאה של המשבר של 1929. ויש פריון תעשייתי אדיר. בעצם המהפכה התעשייתית האזרחית נולדת אחרי 2 מלחמות העולם. ובעצם מ-1945 עד 1980 יש לנו מוצר חדש שנקרא מעמד ביניים. מפרנס יחיד יכול לקלקל משק בית שלם, יש כסף לאוניברסיטה, יש כסף לבריאות, יש אפשרות פוליטית וחברתית להתעשר,
וזה קורה, יונתן, כי לראשונה בהיסטוריה, העבודה וההון עובדים ביחד. העבודה האנושית היא נכס יקר. ומ-1980 העסק מתחיל להתרופף. לדעתי, יונתן, תקן אותי אם אתה חושב אחרת, הסימן הכי חזק היה שרונלד רייגן מפטר ביום אחד 11,000 פקחי טיסה. ואומר, נגמר הוועדים. ומאז רק אני אסיים, אוקיי, אז אבל מאז אני רק אגיד מה שקורה, וכולנו גדלים על זה, גלובליזציה, מחשבים, אינטרנט, אוטומציה, AI. ולי יש הרגשה שהעבודה האנושית הופכת יותר ויותר להיות נכס שלילי. ואנחנו רואים שהיכולת שלנו, של הדור הזה, לקנות בית היא חצי. גם על זה דיברנו ממה שהייתה של ההורים שלו. חברות ההייטק, אין כבר הסכם, יונתן, אין חוזה. אנחנו משפחה, כולנו משפחה, ברוכים הבאים למשפחה, הבאנו פחיות ודונאטס למשפחה, בום, אנחנו חותכים 20% מהעובדים, לכו הביתה. אתה יודע, זה מעניין איך שסיימת, כשהייתי מנכ"ל, ברעיונות עבודה, ממש בשנים הראשונות שעוד הייתי מראיין את כולם, ואחר כך כשהייתי מראיין, אתה יודע, איזשהו דרג, הייתי אומר ברעיונות, we are not a family לאמריקאים, וגם בישראל הייתי אומר, אנחנו לא משפחה, Healthy הוא מקום עבודה. כל הכבוד. ואני לא אוהב את הרטוריקה הזאת, כי היא מזויפת, מה, וכשאני בא לפטר אותך, אז אנחנו משפחה רק בטוב, זה לא לעניין. אני אומר גם לך, כשותף שלי לעשייה, אתה כל יום שאתה בא, אתה חותם איתי על חוזה העסקה. אין חוזה קיבוצי, אתה כל יום שאתה בא לפה, אתה מאמין במשימה, אתה אוהב את השכר שלך, אתה בעצם אומר לי, אני כאן, עכשיו לא יודע אם אתה זוכר, 2017-2019, הייתה תחרות עובדים משוגעת בישראל, בגדול נגמרו העובדים. בטח. ותמיד הייתי אומר, בהתאספויות של החברה, זה שכולנו פה, אנחנו לא נעשה מענקי ריטנשן, אנחנו לא נילחם בדבר הזה, מי שזה לא טוב לו ורוצה לעבוד במקום אחר, זה ממש סבבה. זה ממש סבבה, אני לא יכעס על אף אחד, כי זאת לא משפחה, זה מעניין שאמרת את זה. אני מאוד לא אוהב את הרטוריקה הזאת של מקומות עבודה כמשפחה. תראה, אני חושב אבל שבדינמיקה שלנו הולכים מכאן, קודם כל, אני חושב שכל 30-40 שנה, האנושות הולכת לאיזה סופר סייקל. אם תסתכל נגיד, בספר Physics of Politics של בייג'וט, זה הבן אדם שהיה העורך הראשון של האקונומיסט, כן? לפני 150 שנה, הוא כותב בעמוד הראשון, העמוד הראשון שלו נראה כמו העמוד הראשון של ספר שהיו כותבים היום, כן? הטכנולוגיה, ומה זה עושה לנו, ולאן נלך, וזה, ואז הוא אומר, ב-30 שנה האחרונות הייתה מהפכה תעשייתית, אז ראינו את המכניקה, וראינו את המנוע, והנה יש טלגרף, ויש כל מיני דברים כאלה שאנחנו לא מבינים, ועוד מעט מדברים על אלקטרונים, וכל מיני, כאילו, אתה מבין, אנחנו חווים את זה, האנושות עושה את הקפיצות מדרגה הענקיות האלה. התוצר לוואי של הקפיצת מדרגה של 45 עד 70, הייתה מעמד ביניים חזק. וזה באמת תוצר לוואי, אני לא יודע אם לקרוא לו תקלה, אבל הוא תוצר לוואי מאוד בולט של סייקל, בסייקלים אחרים, קרה בדיוק הפוך. נהיו אנשים מאוד מאוד עשירים, אתה זוכר את 4 הברונים השודדים בארצות הברית, נכון? כן. קרנגי וכן הלאה. כן. אז הסייקל ההוא של האמריקאים, הניב אנשים מאוד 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 עשירים, שעד שלא הגיע לואיס ברנדייס, השופט העליון, ולא פירקו את המונופולים שלהם, כן, מה שאנחנו מכירים היום, יש אפילו כמה קרנות הון סיכון, שהם למעשה תוצאה של ההון המשפחתי של השחקנים האלו, כן? למשל, בסמר ונצ'ר פרטנרס, מי שמכיר קרן מאוד פעילה בישראל, כן. היא בקצה, חלק מהאנדאומנט, אם אני לא טועה, של משפחת קרנגי, של הפירוק של המונופולים הגדולים האמריקאים. רוצה לומר, כל 30-40 שנה יש לנו אירוע גדול, מהפכה תעשייתית, תעופה ודברים בסגנון הזה, תגליות מדעיות, ויש להם, אתה יודע, תוצאות. אבל היה רק אירוע אחד שחיזק את אותו מעמד ביניים. כן, כן. שהפך אותו לשחקן, והתחושה שלי, שאנחנו קצת חיים על העדים של האירוע הזה, וחושבים שככה זה תמיד היה. ואני מנסה לקחת אותך למקום של אוקיי, אנחנו מבינים, בעולם של אוטומציה, רובוטיקה, AI וכיוצא בזה, אין ספק שקרנו של העובד, שהוא בשר ודם, שהוא הולך לשירותים, שהוא אוכל בצהריים, שהילד שלו לפעמים חולה, שלפעמים אין בייביסיטר והוא צריך לקפוץ להוציא את הילד מהגן, הוא כבר מתחיל להתאפס בתור פחות נכס. והשאלה, המקום לכן אמרתי שזה פילוסופי, כי המקום שאני מנסה לקחת אותך אליו, יונתן, זה, אוקיי, בסדר, אולי זה לא דבר רע כל כך, להתייחס לכל בן אדם כ-X שעות עבודה בשבוע, או לכל אזרח כ-X שעות עבודה בשבוע. אולי הדבר הנכון הוא להגיד,
בוא נחבק את מה שקורה, ונגיד, האזרח צריך להפוך למחזיק מניה. זאת אומרת, הדבר היחיד שאנחנו יודעים שעובד, חבר'ה, מאז 1980, הדבר הזה שאנחנו מדברים עליו, הדבר היחיד שעבד, היה להיות סטייק הולדר בתוך שוק ההון, בתוך החברות האלה. זאת אומרת, לא בכדי, דרך אגב, הבייבי בומרס, כיום מחזיקים 76% מהעושר של האמריקאים. כל הכסף נמצא בידיים של החבר'ה האלה שעבדו במפעל, לקחו 10% מהמשכורת וקנו מניות ב-AT&T ובקוקה קולה, והם היום כמעט כולם מיליונרים. לא, בסדר, רגע, אבל גידי, שנייה. אני איתך לגמרי שהסייקל הגדול של סוף מלחמת העולם השנייה הצמיח בפעם הראשונה מעמד ביניים, אי אפשר להתווכח עם זה. הוא גם הצמיח את הבייבי בומרס, הוא גם הצמיח ילודה, דיברנו בפרק הקודם, כן? אז אי אפשר לבודד מגמות, כלומר, אתה מסתכל על עכשיו, ג'ון מיינרד קיינס ממש אמר, בכלכלה הקינסיאנית, בחזון שלו, שאנחנו נעבוד פחות שעות, ויהיה פריון יותר גבוה. הכלכלה של סוף שנות ה-70, שרייגן בא ופירק את האינפלציה האמריקאית, על ידי ריבית מאוד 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 גבוהה, הוא אמר, אנשים יאבדו את המשכנתה, אבל אינפלציה כל כך גבוהה לאורך זמן, היא בעצם תוספת מס, שגם הורגת את הכלכלה והורגת את הפריון. בספר הגדול שלו, רייגנומיקס, שאתה רואה כאילו אותו ואת פול וולקר, נכנסים לתוך האירוע הזה, פול וולקר, נגיד הבנק המרכזי האמריקאי האגרסיבי, שעשה את המהלך איתו בסוף שנות ה-70, זה היה היעד, כי השיטה הקודמת הפסיקה לעבוד, אוקיי? עכשיו, אם אנחנו הולכים לעתיד שבו יותר רובוטיקה, עוד פחות שעות עבודה, בממוצע אני חושב היום במדינות ה-OECD 35 שעות עבודה בשבוע, או 37 שעות עבודה בשבוע, תחשוב על זה, לעומת לפני 100 שנה, שגם האנשים היחסית עשירים היו עובדים 6 ימים בשבוע, 10 שעות ביום, כן? 50 ו-60 שעות. אז אנחנו מתעסקים בפריון וכן הלאה. אז מה המודל הבא? כי פריון וחוזה חברתי שאומר, כל עוד התוצר גדל יותר מהר ממדיניות הרווחה על הכיפק. החוזים האלה מתו. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מה המהלך הבא, ופה אני מסכים איתך באמירה פילוסופית, היה לנו איזה 6 סייקלים של מהפכות, בוא נאמר ב-300 שנה האחרונות, שאף אחד מהם לא הצליח מעמד ביניים. היה לנו סייקל אחד גדול לכם, מלחמת העולם השנייה, שהצמיח מעמד ביניים והמון תינוקות, אוקיי? מיצה את עצמו בתחילת שנות ה-70, כשניקסון מפרק את סטנדרט הזהב, זה כבר מאוד ברור שהשיטה הזאת של 25 שנה לא עובדת. והיה לנו את הסייקל האחרון. ועכשיו הסייקל הבא, כמו שאתה אומר, מה מאפיין אותו? יותר טכנולוגיה, פחות תינוקות, אז אולי כן נוכל להרשות לעצמנו דירה, כי יהיה פחות תינוקות, כן? יש גם כל מיני, תבין, זאת אומרת, אי אפשר לבודד משתנים באירוע, אבל נדחה לגמרי שהפילוסופיה המדינית, הפוליטית, צריכה ללכת למקום אחר, ונקודה אחרונה אולי, וזה מחבר המון מהתוכן שלנו, הייתי אומר, ב10 פרקים האחרונים, מקאנצלר מרץ, עד טקאיצ'י ביפן, עד מה קורה באנגליה, אנחנו בעיצומו של הניסיון האנושי הזה, למצוא את השיטה החדשה. כן. ויש תחרות על רעיונות. אבל תגיד, יונתן, יכול להיות, אנחנו כל הזמן מדברים על הקיטון בילודה, נכון? אנחנו כל הזמן מדברים על יחס החלפה ופחות מ-2.1. יכול להיות שאם אנחנו הולכים עכשיו 200,000 רגל באוויר, שהגן האנושי קולט שהוא צריך פחות ילדים ומצטמצם? יכול להיות שאיפשהו האמא הקוריאנית, האמא הסינית, הרי תשמעו, פעם זה היה פשוט מאוד. אני הייתי חקלאי, יש לי שדה של אורז, אני צריך 8 ילדים, 4 בנות אני אחתן ויקבל נדוניה, ו4 בנים האלה זה הפנסיה שלי. כי שאני לא יכול כבר לעבוד בשדה, הם יעבדו בשדה ויתנו לי את הקצת אורז כדי שאני אוכל לשרוד. אז יש לי 8 ילדים. זאת אומרת, האנושות פתאום מתאימה את עצמה, ולמה אנחנו חושבים שהיא מפסיקה לעשות את זה? מה, בן אדם סיני, זוג סיני, שגר בדירה של 24 מטר רבוע, לא מזהה בעצם שהפנסיה שלו זה הדירה שהוא קנה בגואנג'ו, ולא הילדים שלו שיבואו להביא לו אורז, ואומר, אתה יודע מה, בוא נלך לסרט, למה אנחנו צריכים את הדבר הזה? זה מעניין, כאילו שהגנום האנושי, עוד פעם, expands and contracts, זאת אומרת, גדל ומצטמצם, מצטמק, לפי הצורך האנושי. מסכים ב100%. זה מדהים. אבל גם אם תסתכל אחורה, הטיעון תקף גם לגבי הבייבי בומרס. למה הגן האנושי הרגיש שהוא יכול משפחות גדולות?
בשנות ה-50 וה-60. כי ניצחו את ה-evil, כי הייתה תחושה שניצחו את הרוע האנושי, שהשיטה עובדת. היה נפט, אינסוף נפט, כן. היה ירידה בעלויות, היה לך פתאום מכונת כביסה בבית, והיה אמצעי מניעה, ונשים יכלו לבחור מתי, כאילו, תחשוב על כל הדינמיקה הזאת, ואני חושב שפה אתה גם נוגע אולי בשבילי באחד המנגנונים הכי מעניינים, ונגעת בזה בסיפור של שוק המניות. ההמצאה הכי גדולה שאפשרה את הדבר הזה בסוף, זה השכלול של השוק החופשי. כי הגנום, כאילו, במה שאתה קורא לו הגנום או הציביליזציה, מצאה מכשיר שהוא לא ממשלה, שמאפשר לבסט את האדפטציה של הגנטיקה, של התרבות, כן? מה אני רוצה לומר? אם נשים רוצות לצאת לשוק העבודה, אז יהיה שוק לאמצעי מניעה. אם יש שוק לאמצעי מניעה, מישהו ימציא את האמצעי מניעה האלו. אם הבית גדל ויש יותר ילדים, אף אחד לא יעשה כביסה כל היום, אז יש שוק שגדל למכונות כביסה, ואז יש יותר ילדים. כאילו, משהו במנגנון הזה של היצע וביקוש משוכלל, כן, שלא מנוהל מלמעלה, ראינו את הקריסה של הסובייטים, וגם הקריסה של הסינים של מאו, במודל של מאו, בשונה מהמודל של דנג סיאופינג, כן? השוק החופשי, עם כל התחלואים שלו, ועם כל זה שהוא צריך רגולציה, ונדבר על זה גם בקטע האחרון היום, הוא איזשהו מנגנון הכי קרוב לאיך שהברירה הטבעית עובדת בטבע. כן. אבל בסוף גילי, באמת, כמו שדיברנו לפני כמה פרקים, פוליטיקה כפיזיקה, אנחנו בסוף בעלי חיים, חוקי הפיזיקה חלות עלינו. כל כוח שאתה מפעיל, בסוף יפעל נגדו כוח נגדי באותה עוצמה. עוצמה, כן. תגיד יונתן, אבל אתה לא חושב תראה, אנחנו מדברים הרבה על יחס חוב תוצר, ואני מדבר עכשיו מבחינת אותם מפוטרי הייטק, אותם אנשים שחוששים לגבי עתידם. האם לא נכון שכמדינה אולי הדבר הזה יחס חוב תוצר, התרגלנו לזה, אבל בעצם מה אנחנו עושים? אנחנו כאילו מנרמלים את החוב. אנחנו אומרים חוב זה טוב. כי התרגלנו שהוא בונה אוכלוסייה ומגדיל את בסיס המס, זה פירמידה, ככל שיש יותר אנשים בבסיס, הם יממנו את זה. אולי יש מקום לבוא ולהגיד, רגע, אולי ישראל צריכה קרן עושר, ואנחנו צריכים לשמוע בחדשות, לא התוצר גדל, אלא קרן העושר גדלה השנה ב-11%, והוועדה המנהלת של קרן העושר החליטה לבנות אוניברסיטה חדשה באשקלון. זאת אומרת, אולי אנחנו צריכים, ואני חושב שטראמפ מנסה, אבל זה חסר סיכוי אצל האמריקאים בגלל המערכת הפוליטית שנולדה לבזבז וללא הכרה. אבל אולי לישראל יש את האומץ להפוך לסוג של נורווגיה מהבחינה של וואו, בוא נתחיל להתעסק לא עם חובות, בוא נתחיל להגיד לאזרחים, הנה מה שהרווחנו השנה. כי חבר'ה, בסוף אנחנו צריכים לתחזק אנשים שהיכולת שלהם לעבוד הולכת ופוחתת. מה דעתך על זה מההיבט הפוליטי שלה? להעלות לשיח נושא של קרן עושר, ולהפסיק להתלהב מחובות. לא, אז אני חושב שיש פה בעצם 3 דברים שאתה מתאר, ובואו רגע נפרק אותם. אחד, אתה צודק, והבאת את הדוגמה הכי טובה, נורווגיה. אבל נורווגיה יש לה משאבי טבע אדירים, אין לה מלחמות, היא נמצאת במקום מאוד מוגן, ולכן היא בעצם יכולה לייצר מנגנון פוליטי שמכיל קרן עושר. הניסיון הישראלי אפילו בקצת, בקרן עושר שלנו, של הרווחים מהגז, כבר ראית בתקציב האחרון איך הוצאות המלחמה שוברות את הכללים שהסכימו לגבי שימוש בקרן העושר למסגרות פיסקליות. כלומר, אסור להשתמש בה לתקציב המדינה, וכנראה הולכים להשתמש בחלקים ממנה ושינו חקיקה. רע מאוד, אבל זה בגלל המציאות המאוד כאוטית הביטחונית שיש לנו. והנקודה השלישית היא נקודה בהחלט חשובה, היא גם שאלה של איך אתה מסתכל על שוק ההון. כי זה שה-S&P גדל כל שנה X% בממוצע, אתה יודע מה שאנחנו יודעים דקלם מהשקעות פסיביות במדד, זה כל עוד היו עוד ילדים, והבסיס של הפירמידה גדל, והפריון גדל וכן הלאה. האם אנחנו הולכים לתקופה שיהיו בה פחות תינוקות, ופריון גבוה יותר לא עובד, אבל משמעותית פחות עובדים וכן הלאה? האם המודל הזה לא עובד? ואז השאלה היא לא רק אם מדינות אין קרן עושר, אלא הרבה יותר גדול מזה. אני טוען, חוזר רגע למודל המתקין מחיצות גבס שגר בערבה מהפרקים הקודמים, אנחנו צריכים כקבוצה, כבעלי חיים, בוא נאמר ככה, אנחנו צריכים איזשהו רעיון מארגן, שהוא גדול יותר מעושר, גדול יותר מאיך אני חי ומה אני מבזבז. חצי דונם לכל ילד. כן. לא, אבל אני אומר, זה יותר מזה, גילי, גם עם החצי דונם, אם הוא שם, ואין איזה משהו שמחזיק, כן? אז אתה יכול להגיע לסיטואציה מאוד מאוד מורכבת, בעיניי,
זה לפתחנו, אני רואה את זה, אני אופטימי לגבי ישראל, כי לנו יש גם חלק גדול מהכלים לצאת מהסייקל הזה. גם אני. אם אתה אנגליה, או אם אתה, לא יודע אם ראית עכשיו וינה, 42% מהילדים מכיתה א', הם כבר ילדים שמגדירים את עצמם מוסלמים, ושווינה היא לא הבית הלאומי שלהם. 42%. כן. אז כל הדינמיקות האלה, בין דמוגרפיה לשינוי תרבותי, אתמול ג'ולני אמר, זאת אומרת, הוא הדליף, זה כזה יצא לו משמו, זוכר שדיברנו על זה שקנצלר מרץ הולך לגרש 800,000, להחזיר בכפייה, 800,000 פליטים סורים, כי המצב בסוריה תקין. אז יצאה הודעה מממשלת סוריה, מה פתאום? האנשים האלו הם נכס אסטרטגי של ממשלת סוריה, תחשוב על ה-remittances, על המקור של מטבע חוץ, ואנחנו מתנגדים בכל תוקף לגירוש בכפייה שלהם חזרה לסוריה. אז אתה יודע, האתגרים שיש להם שם באירופה, בהקשרים של הגירה וילודה, ובסיס תעשייתי רלוונטי לסייקל הטכנולוגי הבא, מאוד מאוד קשים. לישראל יש מה שצריך, אבל מסכים איתך, השאלות שאתה שואל הן שאלות פתוחות, ובפירוש היה סייקל אחד ב-500 שנה האחרונות, מתוך סדר גודל של 30-40 סייקלים, שהצמיח את מעמד הביניים. נכון, נכון. אני לא יודע אם לקרוא לו תקלה, אבל הוא בפירוש חריג, יוצא דופן. כן, ואולי במובן הביולוגי זה תקלה, אבל אני חושב שגם אולי זה מקום לציין שהעבודה שאתה ורובן השותף שלך עושים בעלינו, בעצם יש לה משמעות מאוד גדולה, ואסור לשכוח את זה לרגע אחד. המשימה שלכם ושלנו היא להפוך את החבר'ה הצעירים האלה לסטייק הולדרס במדינת ישראל. אם זה בקרקע, אם זה במניה, אם זה בקרן עושר, חייבים שהם יהיו סטייק הולדרס, ואז ללכת עם הקו הזה שבסדר, מתאשרים, אז כולנו נתאשר ביחד. אבל אנחנו צריכים לעבור לאייטם הבא שלנו, יונתן. ולאייטם הבא, אני קורא הבועה שלא התפוצצה, בוא נגיד שאני לא מכה על חטא, אני חושב שהסברנו את עצמנו יפה גם אז, ובנתונים שהיו לכל העולם אז, לא יכולנו שלא להזהיר אנשים מפני מה שראו עינינו, ולא יכולנו לצפות את מה שעינינו רואות היום, ואני אסביר. ותיקי הפוד אולי זוכרים שלפני חצי שנה בערך, פרק 35, דיברנו על AI, והטענה המרכזית שלי ושל רבים אחרים היו, חבר'ה, תיזהרו מהתעשייה הזאת, לשים שם את כל ההשקעות שלכם. איך היא יכולה לעמוד ברמת תוצאות מופקעת של $300 מיליארד השקעה בשרתים ברבעון? רק נזכיר לכם, נובמבר 2025, ברד גרסטנר, אחד המשקיעים המצליחים בסיליקון ואלי, מארח בפודקאסט שלו את סאם אלטמן מ-OpenAI, ואת מנכ"ל מייקרוסופט סאטיה נדלה, ובמהלך הראיון, ברד גרסטנר, שהוא משקיע גדול של OpenAI, מתקין את סאם אלטמן ושואל אותו, תגיד סאם, איך OpenAI, חברה עם $13 מיליארד של הכנסות, יכולה להתחייב להוצאות של $1.4 טריליון על תשתיות מחשוב? איך זה עובד? שאלה לגיטימית. וסאם אלטמן עונה לו די בעצבים, הוא אומר לו, היי ברד, אם אתה רוצה למכור את המניות שלך ב-OpenAI, אני בטוח שיוכל למצוא מישהו שישמח לקנות אותם. אז לאלטמן כנראה היה באמת באותו יום רע, מה שבטוח זה הביא איתו לשוק חודש מאוד רע, כי אנשים בעצם התחילו להגיד, היי, אלטמן לא עונה על השאלה. ואם אתם זוכרים, התחלנו לחקור את העסקאות הסיבוביות המוזרות בין NVIDIA לאורקל, ל-OpenAI. גילי וה-CFO אז אמרה של OpenAI, שהיא מצפה שהממשלה תממן שהממשלה אולי תממן את זה, את השרתים. ואורקל, דרך אגב, היום, בגלל אותו דבר, נמצאת 46% מתחת למה שהיא הייתה באותו זמן שהיא עלתה, בעקבות כל האופוריית AI, והיה ברור, אחרי השאלה הזאת שגרסטנר שאל את אלטמן, שמה שיכול להציל את האמון של המשקיעים בתעשייה הזאת, והם אמרו את זה, לזכותם יאמר, אלטמן ודריו וכולם, גידול בהכנסות שיצדיק את ההוצאות האלה. ואז הגיע דריו עמודאי, מייסד אנתרופיק, ואמר, תחזיקו לי את הבירה. בתחילת 2024, אנתרופיק הכניסה $87 מיליון. בסוף 2025, מועד הראיון של גרסטנר עם אלטמן, אנתרופיק כבר על קצב של 9 מיליארד. גם אז המספרים לא הסתדרו לנו. טוב, עברו 4 חודשים, וה9 מיליארד הם כבר 30 מיליארד.
אני אגיד את זה עוד פעם לחבר'ה שבמקרה הם באמצע הביס של הסנדוויץ'. בשנתיים ו4 חודשים, ההכנסות של אנתרופיק גדלו פי 350. ואני אומר אנתרופיק, אבל המספרים של סם אלטמן ואופן AI הם לא רחוקים, די דומים. וסתם בשביל הקטע, לסבר את אוזניכם, לסיילספורס, חברת תוכנת ניהול הלקוחות הגדולה בעולם, לקח 20 שנה להגיע ל$30 מיליארד הכנסות. אנתרופיק עשתה את זה בשנתיים ו4 חודשים. אז בואו נגיע לנקודה, יונתן, של מה שאנחנו מדברים. סך ההכנסות של כל חברות ה-AI, כי גוגל לא מפרידה את ה-Search וג'מיני, אוקיי? בערך הערכה $540 מיליארד, יונתן. סך ההוצאות בגין בניית תשתיות AI, דאטה סנטרס, חשמל, קירור, נדל"ן, מעבדים, $850 מיליארד. ובקצב גידול הזה, הערכה היא שהפער ייסגר עד 2027. אז אני סוגר מעגל, אבל הייתי שמח לשמוע את דעתך, זאת אומרת, ה-AI עומד בהבטחות שלו. אז זה מעניין, תשמע, השבוע, קודם כל אני חושב שתראה את הקבועי זמן, כמה מהר זה קרה, וכמה מהר הסיגנלים מפרק 35, מה אמרת? אז זה פרק 35, כן. כמה מהר הסיגנלים, ב-15 שבועות משתנים, והם סיגנלים לגיטימיים, כלומר, הם מדידים, ואנחנו גם אפשר לקרוא בדוחות של גוגל, כן? זאת אומרת, לגוגל יהיה אולי הפרוקסי הכי טוב, כי היא חברה ציבורית. אבל הנה תראה, בתחילת שבוע שעבר, מתחיל גל חדש, שהוא אולי יסמן לנו את הדינמיקה בחודשים הקרובים, שאומר את הדבר הבא, מייקרוסופט ואובר, ועוד כמה חברות, סגרו את השימוש האוטומטי בטוקנים של אנתרופיק. כן? כי זה פשוט לא מתכנס להם בהיבטי עלויות. הם גמרו את התקציב, אובר אמרה שהיא גמרה את התקציב השנתי בסוף אפריל. אז היא הלכה ובדקה. האם זה נתן לה added value? האם היא קיבלה ערך מוסף? והיא גילתה דבר מאוד מעניין, שאצל המהנדסים ברמה המאוד גבוהה שלה, זה נתן לה ערך מוסף. אבל בדרגי הביניים הגבוהים, זה עלה המון כסף, והיה המון באגים, וזה לא היה תהליך יעיל יותר מתהליך כתיבת הקוד הקלאסי של החברה, ולכן היא עוצרת את השימוש, לצורך העניין בלתי מוגבל, באינסטנסים של קלוד. רוצה לומר, מתפתחת כאן גם עוד דינמיקה, שאולי אנתרופיק רווחית, כי כולם פתחו את כל הברזים של הכסף, מתוך אמונה, שה-AI יהיה יותר אפקטיבי, ויותר, היא תקבל פריון יותר גבוה לדולר על טוקן, מאשר דולר על שכר. וגם כאן כנראה שזה לא הסיפור, או בוא נאמר, הוא לא הסיפור עד הסוף, במקרים מסוימים כן, במקרים מסוימים לא. אבל יונתן, אפרופו גוגל, תן לי רק להתקיל אותך בחזרה, כי גוגל יוצאת לפני שבועיים, ואומרת, חבר'ה, אתם התבלבלתם לגמרי, כל הנושא הזה של AI, זה בכלל לא בשבילכם, זה בשבילנו. בדיוק. ואנחנו הולכים לעשות מערכת הפעלה שלא נגענו בה, כמו שאומרים, ואז זה לומר שלא מעניין אותי המהנדסים שלכם. הטוקנים שאתם לא תשתמשו, תביא לי אותם, גם לי יש מה לעשות איתם. לא, זה לא התקלה, מה שנקרא משווה ומעלה, אתה צודק, זה בדיוק היופי, כי מה קורה כשטכנולוגיה חדשה מפציעה, ויש לה use case כלכלי חזק? וכמו שאמרת, המספרים הם פשוט, לא, זה לא, אי אפשר. למאזינים שלנו שלא נמצאים באירוע של טכנולוגיה, זה מספרים שאי אפשר, אני מקשיב לך, אני מכיר את המספרים עכשיו שאמרת אותם לפני 3 דקות, אני אתן לך עוד מספר, יונתן, אני אתן לך עוד מספר שתבין. היום, תעשיית ה-AI היא בגודל של תעשיית התעופה העולמית. אתם קולטים? האחים רייט, מטוסי סילון, הג'מבו, חברות תעופה, שדות תעופה, גייטים, שטיחים, כל השנים האלה, בום, ה-AI תעשייה בגודל שלהם. וההשקעה הזו שדיברנו עליה, ה-CAPEX wall של 7 הגדולות, הוא גדול יותר מההשקעה של האמריקאים בתשתיות, בבום הגדול, גם אם אתה מתקנן לאינפלציה ריאלית, ההשקעה במסילות הברזל וכל הדברים האלו, כלומר, אנחנו נמצאים באירוע מז'ורי, ובאירוע מז'ורי, ופה הנקודה שאני חושב שחשוב שהצופים והמאזינים שלנו יבינו, יש מלא תזות על איך להרוויח כסף מזה, בסדר? מלא. אז אנתרופיק עושה ככה, והוא עושה ככה, אתה זוכר? אגב, גם בענן היה אותו דבר. כשאמזון אמרה, אני בכלל מפתחת את הענן לעצמי.
אמזון ווב סרוויסס הזה, אני לא מוכרת אותו, אני קודם מפתחת אותו לעצמי, ואני אמשיך לשכלל אותו, כי אני משתמשת בו. בדיוק. גוגל עם ה-TPU, כן, עם המעבד שלה, שכנראה לאינפרנס עושה יותר טוב מדינמיקות שאנחנו מכירים מה-GPU, פיתחה אותו לעצמה, גילי. ואז אם אתם רוצים להשתמש, אחלה, אבל זה כאילו בונוס. ויש חברות אחרות שהן בשכבה של האפליקציה, החברות שעושות AI לסרטים וכן הלאה וכן הלאה, שזה, יש להם תזה אחרת בשרשרת ערך. זה היופי של השוק החופשי, אתה מבין? תראה בדיוק מה שדיברנו מהאייטם הקודם, תראה איך אנחנו עוד פעם מביאים את ה-DNA, את הלוגיקה של האבולוציה, מלא מוטציות, מגיבות לסביבה שעוד לא התבססה, מה שנראה לך שיעבוד, כי הוא המוטציה שמתאימה ללג הראשון של ההתפתחות של התעשייה החדשה, יכול פתאום להיעלם, זוכר נטסקייפ? ראינו שם, ראינו את זה. נאפסטר, כן? נראה לך שבגל הראשון זה המנצח, ואז פתאום הוא קורס, וה-second mover advantage בכלל משחק, ואתה מקבל סקייל. ממש ככה. אז אני מתרגש מזה, כי אני חושב שאנתרופיק הביאה מודל אחד שהתפוצץ בשנה האחרונה, והיא אמרה, אני הולכת על קוד. כל האנשים האלה ששואלים בבית שאלות, הפסדי, לא מעניין, לא רוצה. תן לי לעבוד עם אנשים שיודעים להגיד, $100 על טוקן שווה יותר מ$100 על שעת עבודה של מנחם המהנדס. כן. זה התזה שלי. בינתיים התזה הזאת מנצחת, יכול להיות שמה שאנחנו שומעים בעשרים האחרונים, קצת מצנן את הניצחון הזה, אבל היא מנצחת במספרים כמו שאמרת. כן. עכשיו, לגוגל יש תזה אחרת, יש חברות שהן באפליקיישן לייר, יש חברות שעושות שבבים, נראה מי מנצח. בסוף האמירה המפורסמת הזאת, שמהבהלה לזהב, מי שהרוויח הכי הרבה כסף, היה מי שעשה את העטים ואת הג'ינסים, שזה ליווייס. וליווייס, כן, ליווייס סטראוס, נכון. אז אנחנו נדע, רק עוד 10 שנים. זה אנלוגיה, זה דוגמה, זה אנלוגיה מאוד יפה, אני חושב, הבעלה לזהב. אני רק רוצה לציין בהערת אגב, שאנתרופיק, שהיא לא חברה ציבורית, בכל זאת שמחה לדווח, שברבעון השני של 2026, החברה תהיה ברווח תפעולי. זה מדהים. מדהים. $559 מיליון, על הכנסות של 11 מיליארד, כל הכבוד. להגיע לרווח תפעולי בסכומים כאלה, בתקופה כזאת קצרה, זה... אפשר להבין. ועם כאלה תשתיות. אבל אני רוצה רק שאולי החבר'ה בבית יבינו, למה אומרים שאנחנו בתחילתו של תהליך? שימו לב, אפל, אך לפני מספר שבועות, הגישה פטנט על מצלמות בתוך האיירפודס. כי מבחינת אפל, מבחינת גם התעשייה, השלב הבא, הוא שכל ה-LLM'ים האלה, השכבות שאנחנו לומדים עליהם, בעצם יהיו אישיים. זאת אומרת, גילי יסתובב ברחוב עם מצלמה כזו או אחרת, לא משנה באיזה מכשיר זה יגיע, מצלמה שקולטת את כל מה שקורה איתי. לאיזה בית קפה אני הולך, מה אני עושה, מה אני מקליט בטלפון, הכל מתחבר, וכל הדאטה האישי שלי הופך באמת ל-language model שבסופו, ה-AI שלי אומר לי, גילי, לך תנוח, אתה נשמע לי קצת עייף, וכבר הזמנתי לך קפה למתי שתקום בבית קפה האהוב עליך. זאת אומרת, לשם כמות האינפרנס שתידרש כדי לייצר חברה שיש בה מיליוני אנשים, שכל אחד מהם הוא סוג של אנציקלופדיה מהלכת של דאטה, זאת הסיבה למה כולם שם בשיגעון של עוד ועוד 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 ועוד. אז כן, מאוד מעניין, יונתן, אני ביחד איתך מתלהב, אני חושב שזה חדשות טובות, כן. אמרת אפל, ואני חושב שפה זה הסימן שאלה הכי מעניין. בוא נראה, כי הם עוד לא זרקו את הז'יטון שכאילו, אנחנו עוד לא רואים את האימור AI הגדול שלהם, וזה יהיה בעיניי מאוד מאוד מעניין לראות לאן אפל תלך עם הסיפור הזה, וקראו עוד שני דברים השבוע בעיניי מעניינים, גם טסלה באמת מפסיקה לייצר את המכוניות, זה דבר מדהים. מדהים. ואומרת רובוטיקה, אני הולכת על הרובוטיקה פול, מתחילה לשחרר סרטונים, זוכרים את הסרטונים של פיגר שהראינו כאן, כן. מתחילה לשחרר סרטונים של אופטימוס, שאני אומר לך, זה נראה too good to be true. אילו נכנס הביתה פה... בסרטון, והרובוט סוחב לו את המזוודות. לא, אבל משהו, כן. זה נקרא בשפה המקצועית של אנשי הרובוטיקה, אני לא מכיר ולא מבין בזה עד הסוף, אבל זה נקרא dexterity, היכולת של היד, כן, לעשות כל מיני פעולות שלנו, מה שאתה רואה כאן שאני עושה, כאילו, הדבר הזה. שמעתי את אילון מדבר על זה, כן. היד של האופטי, איך היא תופסת, תשמע, כן. זה באמת מדהים.
והשני, זה המכונית החשמלית של פרארי, שיצאה השבוע, שלא יודע אם ראית את זה, אחד הרכבים המכוערים ביותר שראיתי בחיי, ב$640,000, המניה כבר במינוס 40% מתחילת השנה, כן. וחלק מהמהנדסים הבכירים הישנים האיטלקים אומרים שזה בושה, אני לא יודע אם ראית את המים הזה, שהסוס של הסמל יוצא מהלוגו ורץ. כן, אז דיברנו על זה, כשדיברנו על פורש, זוכר? את הפרק על פורש. כן. אז האדפטציה היא הרבה יותר גדולה רק מהתעשייה, כאילו מה שאתה מתאר עם אנתרופיק, זה העסק שמושך את כל האחרים, ועכשיו תחשוב שאם היא הייתה חברה ציבורית, אז כסף היה יוצא מפרארי, היה יוצא זה, והיה הולך לשחקנים האלה. כי תראה כמה קשה לייצר growth בעסקים האחרים. איפה אפל? בעיניי זה חידה ממש ממש גדולה, אני ממש סקרן לדעת לאן זה ילך. בעיניי החידה היותר גדולה זה איך חברה כמו פרארי, מעלה על דעתה שהקונצרט הזה של בוכנות ומנוע והרעש והנהמה וכל הדבר הזה שזה אנשים צריכים להבין שפרארי זה איטליה והאהבה של האיטלקים לדבר הזה. יש סיפורים על פרארי בזמנו שלקחה את אליפות ה-F1 5 שנים ברציפות מול מרצדס, שהיה לה תקציב של פי 10, ואיך המכונאים של פרארי עובדים בלילה, בידנים, מסובבים את הברגים, בזמן שהמכונאים החנותים של מרצדס מחברים את האוטו למחשב, ואיך מישהו מעלה על דעתו, שלבעוט בכל הדלי הזה, ולהראות לאיטלקים, לא רק פרארי, עזוב מכוערת, לא מכוערת, פרארי חשמלית, תגידו, אתם השתגעתם לגמרי, פרארי זה לא מוצר צריכה בסופרמרקט. מי שקונה פרארי לא אכפת לו כמה עולה הדלק. אכפת לו שהכיסא שלו רועד מרוב כוח שיש במנוע שמאחוריו. וואלה, שיהיה לכם לבריאות. לא יודע, אולי זה אין ברירה, אולי אנחנו רואים היום את התוצאה של החלטה שהתקבלה עוד בימים האלה שאמרנו של הממירים הקטליטיים ושאירופה מנסה להגביל את כל החברות, אבל עוד פעם, זו דוגמה מופלאה של השוק החופשי ואני מקווה שפרארי יהפכו תקליט ויגידו בסדר, זה הולך למוזיאון וזה הולך אנחנו ממשיכים עם הקו שלנו. אבל גם יונתן, אנחנו צריכים להמשיך עם הקו שלנו. ולפני שבוע... אתה היום בתפקיד הלא אופייני של שוטר הזמנים בפוד. שוטר הזמנים, כן. אז לפני שבוע בערך, מגזין פורצ'ון מוציא לאור ניתוח על העסקאות שעושה מנהל הכספים של הנשיא דונלד טראמפ. יותר נכון, 3,711 עסקאות, וסליחה, כמובן שהוא לא מנהל הכספים של הנשיא, כי הנשיא כמובן לא מעורב בקנייה או מחירה של מניות, כי זאת שחיתות כמובן. כי לא הגיוני שבן אדם שקובע מדיניות ששווה מיליארדים לכל מיני חברות, יקנה וימכור מניות של החברות האלה. זה לא הוא שמעורב. זה הבנים שלו, וברור שהוא לא מדבר איתם על זה. אז מגזין פורצ'ון שובר את זה ונכנס לעובי הקורה. ובואו, הדוגמאות הן רבות מכדי שנתאר, אבל בגדול כמה כן בכל זאת. ב6 בינואר, טראמפ קונה מניות של חברת השבבים AMD, שבוע אחר כך משרד המסחר האמריקאי מאשר ל-AMD למכור שבבים לסין. לפני כמה שבועות טראמפ קונה מניות בבוינג, אחר כך הוא טס לסין עם המנכ"לית של בוינג בצוות, והם סוגרים עסקת מחירה של 200 מטוסי בוינג. ב7 לפברואר, זה בכלל אילון מסקי, טראמפ קונה מניות פלנטיר, 3 ימים אחר כך הוא משבח את פלנטיר בציוץ, ויום אחר כך הוא מוכר את המניה. טראמפ קנה מניות אינטל במרץ, ועשה 150%. ודרך אגב, בזמן שהממשל, שדיברנו על זה פה, עשינו על זה אייטם שלם, בפודקאסט, בזמן שהממשל מקדם את הטראמפ אקאונטס, שדיברנו חשבון השקעות לכל ילד, טראמפ קונה מניות של רובין הוד, שמסתבר אחר כך שהיא אחת הפלטפורמות שיקבלו אישור להחזיק את החשבונות האלה עבור אזרחים אמריקאים. וביום שבו פרצה שאגת הארי, יותר נכון יום לפני, מנהל הכספים של טראמפ עושה 625 עסקאות ביום אחד. Guess what? מוכר הרבה תעשייה, קונה הרבה נפט. אבל אני רוצה, אנחנו מבזבזים יותר מדי מילים, כי טראמפ לא רואה בעיה עם הנושא של שימוש בנשיאות כדי להתאשר. אנחנו מכירים את הטראמפ קוין,
שקנו הרבה עשירים, השקיעו בזה, והמטבע ירד ב-93%. הניו יורקר סופר את הרווחים הישירים של משפחת טראמפ מאז ההשבעה האחרונה, ומגיע ל$3.5 מיליארד, יונתן. אגב, המשכורת של הנשיא, למי שמתעניין, $400,000 בשנה. ואני רק רוצה לתת איזו פרספקטיבה. יצחק רבין הפיל ממשלה בגלל $800 שהיו ללאה רבין בחשבון באמריקה שהיא שכחה לדווח עליו. אהרון ברק, אגב, אם אתה מכיר. באמת? אהרון ברק. אהרון ברק? היועץ המשפטי לממשלה, נכנס לחדר עם רבין ואמר לו, תשמע. אתה מבין? או שנגיש לך כתב אישום, או שתתפטר, כי רבין אמר, אני לא יודע לחיות עם כתב אישום על דבר כזה, והיה לו יושרה, והוא פחד. כן. ו-the rest is history. אז יונתן, לפני שאני מגיע לנקודה, אז אני רק רוצה להגיד, זה לא רק טראמפ, כי אני רוצה לדבר פה על טרנד, אני לא מחפש להתעסק עם בן אדם אחד. ננסי פלוסי, מנהיגת הדמוקרטים, חבר'ה, היא נכנסה לקונגרס ב-1987 עם תיק השקעות של $700,000. לאחר 37 שנה, התיק הזה שווה $130 מיליון. תשואה של 17,000%. ננסי, באמת. ריצ'רד בלומנטל, סנטור דמוקרטי מקונטיקט, עשה כמעט $80 מיליון בעסקאות במהלך השנה האחרונה. רוב ברנסן, נציג רפובליקני מפנסילבניה, מכר $100,000 באגרות חוב של בתי חולים, חודש בלבד לפני שהצביע בעד קיצוצים שפגעו בבתי חולים. 73 מתוך 100 סנטורים בארצות הברית הם מיליונרים, ששווים $4.5 מיליון בממוצע, על משכורת של $200,000. ורק, עוד פעם, באמריקה כמו שהיא היום, סמל קן ון דייק מדלטה פורס, ששם $30,000 בפולי מרקט, על זה שמדורו לא יהיה בשלטון עד סוף החודש, והרוויח $400,000, עלול ללכת לכלא ל-50 שנה. מה שאני בעצם שואל כאן, אני לא שואל אם הפוליטיקאים מושחתים, או למה הם כל כך מושחתים, או למה אנחנו לא עוצרים את השחיתות. אני שואל, האם זה הפסיק להפריע לנו? האם כבר לא אכפת לנו? כי זה קורה באור יום, וכולם מדפדפים. מה זה, יונתן? איך אתה, כאזרח שגם מאוד פעיל כדי לנסות להציל את המצב, איך אתה מסתכל על זה? תשמע, אז אני, כמה דברים רגע ששווה גם לספר על המסגרת החוקתית. ננסי פלוסי, שמחתי שהזכרת אותה, כי היא כאילו תמיד האדם הכי בולט בהקשר הזה. עמוד האש לפני המחנה. כן. זו לא המלצת, יש ETF שנקרא NANC, ננסי. ננסי. יש ETF, שאתה יכול פשוט להשקיע ב-ETF, ומה שהיא עושה, אתה עושה. זה מדד שיושב על ההשקעות שלה. סליחה, יונתן, הלוואי, בגלל שהיא צריכה להגיש דוח בסוף הרבעון. אז אתה תעשה בדיעבד קצת פחות. בדילי, נכון. אז רק שתדע, שאם גם למאזיננו, תשימו NANC ETF, מנצח את ה-S&P זה נקרא Unusual Whales Subversive Democratic Trading ETF. ככה זה נקרא. כמה זה? זה פשוט ציניות מטורפת. אז לא, אז עד, תראה, בגדול זוכר שדיברנו על הפדרליסט, וזה חוזר גם לאייטם הראשון, כן? אמריקה קמה כמדינה שכולם שווים תחת החוק. ואם לך כאזרח אסור לעשות אינסיידר טרנינג, אז גם המחוקק אסור לו, והוא חשוף לתביעה הזאת, כן? אם הוא יעשה דברים שבאמת באמת אסור. זה הייתה התזה. עד 2012. ב-2012 נחקק חוק שנקרא The Stock Act, שבעצם מכיל בדיוק את מה שתיארת, עד 30 יום פלוס 15, כל טרייד, אתה גם לא יכול לעשות את הטריידים בעצמך, וכן הלאה וכן הלאה. החוק הזה אגב חל גם על הנשיא, זאת אומרת, ברק אובמה, כנשיא, הכיל את זה גם על עצמו, למרות שהוא עכשיו אדם מאוד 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 עשיר, הוא פשוט חיכה לסיים את הנשיאות, ואז לקבל את כל הכספים וההשקעות. והחוק הזה בעצם, הפרקטיקה שנהוגה ממנו, פרקטיקה, לא החוק, אומר שאתה שם את הכסף שלך בנאמנות עיוורת. טראמפ בחר לא לשים את הכסף שלו בנאמנות עיוורת, אלא להעביר את זה לטראמפ קורפוריישן. זה חוקי. זה לפי החוק. נאמנות של הילדים שלו, איך זה חוקי? אני לא יודע. לא, כי אתה אסור לך לקבל את ההחלטות. הנוהג הוא נאמנות עיוורת. בסדר? עכשיו, יותר גרוע מזה, גילי, לא יודע אם שמת לב, שבוע שעבר, הוא נתן לו ולילדים שלו, tax immunity לכל החיים. אתה יודע זה?
הוא העביר לו ולילדים שלו טקס אימוניטי לכל החיים. ביידן ביום או בשבוע האחרון של הנשיאות העביר לו ולילדים שלו ולכל המשפחה חסינות מעמדה לדין פלילית. אז רוצה לומר, לא כמו שאתה אומר, לא שאני מסתכל על אם זה טראמפ או לא, המערכת האמריקאית בעצם באה ואומרת, זה החוק, אתה רוצה להתעסק עם החוק, בבקשה, אבל עד שלא נתפוס אותך, או עד שלא עושה דברים שהם בלייטנטלי לא חוקיים, זה בעיה שכאילו, אתה תעשה מה שאתה רוצה, אתה סוברני. בשורה התחתונה, לפחות בפרספקטיבה שלי, אני אוהב את הדין כשהוא מאוד מאוד ברור. בסדר? יש חוק, אתה עובד לפי החוק, על הכיפק, אין בעיה. עכשיו, הנקודה הכי קשה, ופה באמת, אתה יודע, אנחנו רואים את זה גם בכנסת בישראל, איך כוח מוותר על כוח. בסדר? זאת אומרת, אם אני ממשלת ישראל, אני שולט ב-95% מהמיסים, שזה מאוד מאוד ברור שזה לא רעיון טוב, שעדיף שלא יודע, 20% מהמיסים יהיו בעירייה ו-80% יהיו במדינה, באיזה עולם אני מוותר על 15% מהיכולת שלי להחליט על תקציבים, שזה הכוח הפוליטי הכי משמעותי, כן? באיזה עולם נשיא מכיל על עצמו הגבלות, שלא יהיו חלות עליו כשהוא נכנס תפקיד. זה אולי המנגנון הכי מגעיל, הכי משחית, שיש לנו כבני אדם, שקשה לנו מאוד לוותר על כוח. תראה, כשאני באתי לבורד, להבדיל, זה לא היה מתוך השחתה, אחרי 11 שנה ואמרתי, חבר'ה, החברה צריכה מנכ"ל אחר. אמר לי מייקל אייזנברג אז, שהיה חבר בורד, ואולי הבן אדם הכי משמעותי בבורד שלנו באותם שנים, אני משקיע הרבה שנים, עוד לא ראיתי מנכ"ל שבשיא הפעילות של החברה, כשיש לה כסף בבנק, כשהיא אחרי FDA, אומר, עכשיו צריך מנכ"ל אחר. והסיבה שעשיתי את זה הייתה בדיוק בגלל זה, כי אתה באיזשהו שלב, כשאתה נמצא באותו מקום הרבה זמן, אתה כבר לא רואה, אתה כבר לא מתנהג כמו שצריך להתנהג. ולשחרר כוח ולשחרר עוצמה, זה דבר מאוד קשה. אז מדהים שב-2012 הם קיבלו את החוק הזה, האמריקאים, אבל כן, אנחנו נמצאים על הגבול בין אוליגרכיה, שלטון המעטים, שנוטה גם להיות עשירים, אז נוטים באמת לקרוא לו שלטון העשירים, לבין התפר המאוד דק, למה שאתה קורא לו קלפטוקרטיה. סופו של האירוע אבל, גילי, אם זה ילך שלב אחד יותר מדי, זה פשוט לא יעבוד. זהו, כי הנקודה שרציתי לעמוד עליה, אני חושב, או שאני מרגיש, וגם בארץ שלנו, יש שכבה הולכת וגדלת באוכלוסייה, וזה העניין המטריד, שהיא אומרת לעצמה, אם אני הייתי במקומו, גם אני הייתי עושה את זה. זאת אומרת, יש איזו הרגשה של תפוס ככל יכולתך כעניין לגיטימי. ואני חושב שיותר ויותר אנשים אומרים, בוא מה, אם אני הייתי שר, אז גם אני, יכול לקבל מעטפה במזומן? מה אכפת לי אם אני בונה מתנ"ס בהרצליה או בגבעתיים? וזה סוג של התדרדרות שאולי נובעת מאותו ייאוש, שהוא הקו המנחה שלנו פה, ושוב זה חוזר לעניין, אנחנו צריכים אנשים שיש להם סטייק בתוך המדינה. אני חושב שזה יותר עמוק. זה יותר עמוק, ותראה, יש סיבה שלעלינו, הקריאת הקרב שלה זה נכדים מייסדים. כי אם אתה קליינט, אם אתה לקוח, אז אתה אומר, טוב, אני לקוח, אני מעגל פינות. אם אתה מייסד, אם יש לך מניות מייסדים במפעל הזה, אתה מתנהג אחרת. שאני מחזיר אותך למגמה האנושית הכי קלאסית. 77 עד 85 בישראל. רמות שחיתות גילי מטורפות. אין נערי אוצר, אין חשבים, כל שר חותם על צ'ק ונותן, כן? אתה רוצה להקים יישוב, אני מעביר בוועדה, קח את הצ'ק, כן? עכשיו, מה שמדהים זה, ואתה מכיר את זה גם בעולם העסקי, מתחילה השחיתות, מתחילה השחתת מידות, ושום דבר לא קורה. ואז שמגיעים שומרי סף, אומרים, לא, זה אסור, מה, אני עושה את זה כבר שנים, לא קרה כלום, אל תאיים עליי. ואז עוד קצת ועוד קצת, ועוד איזה זה, ועוד איזה הטבה להוא, ועוד איזה הטבה לסגמנט כזה, ועוד הטבה להוא, ופתאום הכלכלה מגיעה להיפר-אינפלציה, ו3 שבועות מקריסה. רוצה לומר, אתה אף פעם לא יודע מה הדבר האחרון שיגרום אתה יודע, יגרום לקריסה. כנ"ל אם נגיד חמאס, זה תופעה אנושית, אנחנו פשוט קשה לנו לראות מה יהיה הדבר הזה שיקריס את המערכת. כי אתה אומר, היה סבב, הרבצנו להם, עכשיו הם שקטים שנתיים, אז אני ארביץ להם שוב. מעניין. בסדר? אז אתה לא יודע מה יהיה הטרייד הזה של נשיא אמריקאי, שיפרק את האירוע הזה. כן. אני אגיד משהו שלקחתי ממך, ובלי קשר לכל הנושאים של ההצעות של מה עושים פה בישראל מבחינת מערכת משפטית, ואתה מעלה הרבה פעמים את השערוריה של 900 שופטים
על 10 מיליון אנשים, אבל תודה לאל שיש פה פרקליטות, שבאה לראש ממשלה ודופקת לו כתב אישום לפנים, ואני לא מרוצה מפרק הזמן שזה לוקח כדי להגיע להכרעה, כי זה לא פייר, כי זה סוג של לא פייר, לא, קלטת? זה לא פייר, כי זה לא פייר. שזה בעצם שימוש במערכת המשפט, כדי ליצור לחץ על פוליטיקאי, זה לא לעניין, ודיברנו על זה בעבר, אני חושב שצריכה להיות ועדת שופטים, שיושבת על המדוכה אך ורק בענייני ראש הממשלה, וגומרת את הסיפור הזה ב3 שבועות, ולא ב3 שנים, כי יש פתאום גורמים... 7. כי פתאום יש גורמים עם אינטרס, אנחנו להפך, כל עוד יש עננה של חשד, אז זה טוב לי, ואני לא רוצה להגיע לפסק דין, זה לא לעניין, אבל בוא נגיד כן, ניתן שפו לכן שומרי הסף אצלנו, שיש כמה וכמה ראשי ממשלה ונשיאים, ששמו על עצמם את הסרבל הכתום, וישבו בכלא, וזה באמריקה לא קרוב בינתיים ללקרות, נאחל לאמריקאים שהם גם ימצאו את הדרך להגביל את הדבר הזה, ולא לשחוק את האמון של הציבור. כן. אני רוצה לאתגר את זה רגע, אני חושב שאיפשהו בין הגישה הישראלית שכל נבחר ציבור הוא עבריין, נכון. עד שהוכח אחרת בעיני הפרקליטות, לבין הגישה האמריקאית שהנשיא הוא untouchable לגמרי, ויש לך באמצע את המודל הצרפתי, שאומרים, כשיש לך שר או ראש ממשלה, נשיא, סליחה, מכהן, אז אחרי. אז בזמן הכהונה הוא לא, ואגב, אתה רואה עכשיו סרקוזי, ועכשיו גם פרנסואה הולנד. כן, סרקוזי היה בכלא, הולנד בכלא. ראש ממשלת סרקוזי ישב בפנים. ראש ממשלת ספרד זפטרו, עכשיו קיבל אינדייטמנט, כן? ראש ממשלה שעבר. אז יש פה איזה משחק, אני רק אגיד דבר אחד, אז אני לא ממש מסכים איתך בעניין הזה, אני אגיד דבר אחד שמוציא אותי מדעתי ומה שנרמלנו בישראל. את הביטוי שילך להילחם על חפותו. אתה יודע, זה ביטוי נכון. שהוא פסול ערכית, רעיונית. מה, למה הוא לא מתפטר מראש עיר, אתה יודע, whatever, כן? ראש עיר... שיתפטר, ילחם על חפותו, ויחזור. כאילו שהוא יחזור. סליחה. כן, נכון. לא רק זה, גם סליחה, מה עשינו פה? נתנו למערכת לא נבחרת, מקצועית, שאתה יודע, 1 ל-100 עושה טעות, בוא נגיד אפילו לא בזדון, להחליט על נבחר ציבור, שהוא עכשיו, כי החליטו, הוא צריך לצאת ולהילחם על חפותו. נכון. כאילו, איפה נשמע כזה דבר? למה אדם צריך להילחם על חפותו? זה בעיניי דבר... שאני לא מוכן, אתה יודע... חשבתי שאני חף מפשע עד שהוכחתם אחרת. כן, והבעיה עם זה, אמרה רות גביזון, שהיא בעיניי תחת מענקיות המשפט, שעליה אהרון ברק אמר, אני לא מוכן שהיא תהיה שופטת עליון, כי יש לה אג'נדה. האג'נדה שלה, כאילו לאהרון ברק אין, או לשופטים אין, יש להם, וזה בסדר, לכן בית משפט צריך להיות עם שימוע בעיניי, הבחירה של שופטים, כמו בארצות הברית. אבל... חשין, גביזון, נשיא בית המשפט העליון לנדוי, כן? הם דיברו על זה המון, שאם אתה כמערכת משפטית מייצר דינמיקה שאדם חייב להילחם על חפותו, אתה בסוף תהיה בבוץ הפוליטי. כי הבסיס של דמוקרטיה ליברלית זה שכולנו חפים מפשע, עד שהוכח אחרת בבית משפט. כן. ויותר מזה, שאנחנו מוכנים שפושעים ילכו חופשי, ובלבד שאדם חף מפשע לא יישב בכלא. כן. זה הפרמיס. ביחס של 1 ל-100. בוא נדבר על היחס, אבל כעיקרון. זה מה שבית משפט בישראל אומר, שבעניינים פליליים, עדיף שיצאו לחופשי... לא הכרתי שיש ממש מספר. כן, עדיף שיצאו לחופשי 100 אשמים, מי שישב בכלא 1 חף מפשע, זה רק להסביר עד כמה העיקרון הזה של חף מפשע עד שהוכח אחרת הוא חשוב. ואני חושב שכולנו מבינים שזה עיקרון ליברלי מאוד מאוד משמעותי. ולכן... אתה לא יכול לדרוש, וזוכר את העקרונות של פלנטיר, שדיברנו לפני כמה... כן. אז אחד העקרונות שם היה, ה-public officials הם לא הכהנים, בסדר? נכון. אנחנו לא במערכת דתית, ו2, צריך להיות מאוד סביר בדרישה מהתפקוד של נבחרי ציבור. אגב, בהקשר הזה, למשל, האירוע של רומן גופמן, המועמד לראשות המוסד, כן? או מה שהיה בזמנו עם יאיר גולן, תראה את ההבדל. יאיר גולן, מפקד אוגדת איו"ש, אחרי פסיקת בג"ץ נגד שימוש בנוהל שכן, פרשנות של אמנת ג'נבה, שאסור להשתמש באזרחים מוגנים, כחלק מהפעולה הצבאית, צה"ל נהג להשתמש בשכנים כדי לדפוק בדלת, כדי לחסוך חיים של פלסטינים ושל מפקדים וחיילים. הגיע בג"ץ, ישב על המדוחה והגיע למסקנה שסותר את אמנת ג'נבה. מגיע מפקד האוגדה, יאיר גולן, ואומר, חברים, בתדריך למח"טים,
אני יודע שיש פסיקת בג"ץ, אבל אנחנו בשטח, קשה לנו לציית לה באופן עקבי, לפי שיקול דעתכם, אם זה חוסך בחיי חיילים וזה חוסך בחיי פלסטינים, אזרחים מוגנים, תפעלו. הוא נתפס, הוא נשפט, לא יודע אם זה נקרא נשפט, אבל הוא כאילו עבר תהליך משמעתי על ידי האלוף, ואחר כך גבי אשכנזי כרמטכ"ל עיכב לו קידום בשנה. אבל עדיין הוא נהיה סגן הרמטכ"ל, ועדיין הוא היה מעמד מוביל להיות רמטכ"ל, ואני חושב שזה טוב. אני חושב שזה טוב, כי מה הוא אומר? הוא אומר, תשמעו, אני איש צבא, אתם יושבים במשרדים שלכם, ב-30 שנה שאני בשטח מקבל החלטות, אני גם מקבל החלטות לא נכונות. קיבלתי את ההחלטה הזאת, רציתי לשמור על חיי החיילים שלי, אם אתם חושבים שמגיע לי על זה 9 חודשים של עיכוב קידום וזה, בסדר, מרכין ראש. כבוד. אבל אנחנו לא יכולים לדרוש מאנשים שמקבלים החלטות קשות, כן? גם להיות מחוץ לאיזשהו טווח סביר של טעות, שגם מלחכת את השטח האפור, כשמגלים פרקטיקות חדשות של איך צריך לפעול. אז זאת לפחות דעתי, ואני ממש, הביטוי הזה, להילחם על חפותו, זה דבר, על חפותו, צריך לומר. אפשר גם להתווכח הרבה על העיתוי, ומתי בכלל קבעו את אמנת ג'נבה, ולא עלו בדעתם על אכזריות צינית כזו של לוחמים אזרחים נגד צבא. אוקיי, יונתן, אתה גר ברמת אביב, נכון? נכון. ואת קניון רמת אביב אתה מכיר? מכיר. אז בוא נניח הייתה עומדת לך ברירה כאזרח ברמת אביב, שקניון רמת אביב יכול להפוך לחוות שרתים, או לכור גרעיני. מה היית בוחר כאזרח השכונה, תושב השכונה? מה הייתי בוחר? אל תתחכם. היית בוחר בחוות שרתים. חוות שרתים, קדימה. אז יפה, גם אני, מה זאת אומרת? אז שימו לב, על פי סקר גלופ מיום רביעי שעבר, 75% מהאמריקאים מתנגדים או מתנגדים מאוד להקמה של דאטה סנטרס, חוות שרתים באזור שלהם. לעומתם רק 53% מהאמריקאים מביעים התנגדות או התנגדות חזקה להקמה של כור גרעיני בסביבה שלהם. אגב, לא ידעתי את זה, שליש מהאמריקאים, יונתן, גרים במרחק 50 מייל או פחות מכור גרעיני. לא ידעתי. אז לסכם, הרוב המוחלט של האמריקאים מתנגד להקמת חוות שרתים בסביבה שלהם, אם לא מפתיע הטיה חזקה לנשים ולדמוקרטים. חוות שרתים בינונית עד גדולה, צורכת 20 מיליון ליטר מים לקירור ביום. זה המון. היא גם צורכת חשמל של 50,000 בתים. ולפני שתשאלו, כבר שאלתי, מסתבר שאת המים האלה אי אפשר למחזר, כי הם מצננים רדיאטורים שפולטים את המים בצורת עדים, זה לא ניתן למחזור. ChatGPT למשל צורך 0.5 ליטר מים לכל שיחה שהוא עושה איתכם. אז אני חושב, יונתן, שאפשר להבין את התושבים האלה, וזה שוב מתחבר לתמה שאני מנסה לדבר עליה כל הפודקאסט הזה. כי תראו, בצד הפלוס תיאורטית, חוות שרתים כזאת תייצר מקומות עבודה. שמע, מישהו לוקח 40 דונם של מבנה תעשייה בשטח המוניציפלי שלך, זה המון ארנונה, שתיאורטית אמורה לקנות המון חינוך, והמון בתי ספר, והמון מגרשי משחקים. והנה בכל זאת בא האמריקאי ואומר, תקשיב, אני כבר שמעתי את הסיפורים שלך, המקומות עבודה האלה זה בדיוק 67 מקומות עבודה ומשרות למלגזן ולכמה מנקים. שמעתי, עוד פעם חוזר לדונלד טראמפ ולכל מה שקורה מסביב, שאנשים אומרים, שמעתי על הכסף שלך שמגיע לחינוך, הכסף הזה נתקע ונעצר והולך ל1,000 מקומות, רק לא לחינוך של הילדים שלי. ואני אגיד לך רק, את האייטם הזה שלח לי בהתחלה יוני, והוא שלח לי כתבה שגורמים טוענים שסין מממנת אקטיביזם חברתי נגד חוות השרתים. זאת אומרת, ההפגנות הם ניסיון של סין להחליש את אמריקה ואת ההתקדמות הטכנולוגית שלה. ואז אני עצרתי רגע ואני שואל אותך, יונתן, תגיד, צריך בכלל את סין בשביל להתנגד לזה? אז תראה, אני חושב זה אחלה אייטם לסיים איתו, כי הוא מקפל את כל האייטמים הקודמים. בדיוק, נכון.
אחד היסודות האנושיים הכי קלאסיים שאתה פוגש בקושי לקדם טוב כללי, זו תופעה שקוראים לה נימבי. Not in my backyard. ברור שצריך בתי ספר לאוטיסטים, אבל not in my backyard. אבל לא אצלי. ברור שצריך לתת לאנשים יונתן, די, אתה ראית מה קרה שממדני לקח מבנה באמצע השכונה בברוקלין של כל אלה שהצביעו בשבילו, ואמר, זה מבנה לשקם הומלסים. לא ראיתי. הם השתגעו עליו, תגיד, אתה השתגעת. אז זו תופעה מוכרת, כן? צריך דאטה סנטרים, אבל רק לא ליד הבית שלי, כן? אני לא יודע אם צריך את סין, אבל אני יכול להגיד לך שלמשל, כשאני רואה את הצעת חוק של ברני סנדרס, שאומרת מורטוריום, כאילו, הקפאה של כל האישורי בנייה לדאטה סנטרים, עד שהסנאט והזה לא יקבלו החלטה וישבו על המדוכה, זה הזיה, וזה בהחלט יש איזה משמעויות על התיעוש האמריקאי ועל התחרות עם הסינים. בוא נסתכל רגע על המספרים. אתה אומר 20 מיליון ליטר מים ביום. כן. זה נשמע לנו הרבה, אבל אם אני עושה רגע חשבון מהיר, זה 20,000 קוב. 20,000 קוב זה, לא יודע, 10 בריכות אולימפיות. שצריך לרוקן ולמלא כל יום. זה לא כזה משוגע, בסדר? אבל מה יוצא לי מזה כאזרח, ואני מזכיר לך, הנה מחזיר אותך לנאום של אריק שמיט. כי אני חושב שיש איזה אימפקט מטורף, אמריקאים תולשים לעצמם את השערות, ואומרים, תגיד לי, יא מיליארדר מנותק, אתה עומד שם ומספר לי על AI, שהילד שלי סיים 4 שנים, שעלו לי $500,000 שעוד לא סיימתי לשלם עליהם, והוא אומר לי, אמא, אני לא מוצא משרת מתלמד בחינם, במקצוע שלמדתי, ואתה מספר לי סיפורים? לא רוצה חוות שרתים. אני איתך, אבל בוא נפרק את זה, 2 טיעונים שונים. הטיעון האריק שמיטי מקבל אותו, נכון בעיניי, צריך לנהל אותו בצורה חכמה, צריך להערך כממשלות, 100%, מסכים איתך. אבל טיעון הנימבי הוא טיעון אחר, למשל בא AOC, אלכסנדר אוקזיו קורטז, כן, גם יורשת העצר של ברני סנדרס, ומראה כאן מים חומים שיצאו מאזור, לא זוכר איפה, שבונים בו דאטה סנטר. עכשיו, זה פופוליזם במיטבו. הרי מה זה המים האלה? זה כנראה בקונסטרקשן, זה אף אחד לא פותח ברז בבית, באופן רציף, וזה יהיה המצב שלו. יש לך זיהומים תעשייתיים, למשל, לא יודע אם אתה זוכר את הסרט של הקוקו הזה, המייסד של הדוקו-אקטיביזם, ההוא מייקל מור? באולינג, לא, ההוא כן, מייקל מור, באולינג טו קולומביין, בדיוק. כן. אז אחרי באולינג טו קולומביין, היה לו סרט על תעשיית הנשק. נכון. או שזה באותו סרט, אני לא זוכר, בפלינט, מישיגן, שהוא מראה מה קרה למים, וכאילו... דרך אגב, הוא בן המקום, הוא בא מפלינט. זיהום תעשייתי, ואיך עושים דברים לפי תקינה סביבתית. 100%. כן. 100%. אבל מה זה קשור? פרנהייט 9/11. פרנהייט 9/11. אז מה זה קשור? הטיעון של לא להקים דאטה סנטר, 20 מיליון ליטר מים, זה נשמע לך ולי הרבה, זה 10 בריכות אולימפיות, בחישוב זריז שלי עכשיו. אולי אני טועה, יתקנו אותנו בתגובות. זה לא דרמה, אז אתה צריך לבוא ולהגיד, שיבנו דאטה סנטרים, ובתנאי שיש תקינה סביבתית, ויש דרך להיפטר ממים מלוכלכים, 100%. אבל להגיד שלא יבנו? כן, ואגב, טראמפ לא עיוור לנושא הזה, אז הוא הולך לכיוון של חקיקה, שחוות שרתים ייצרו את החשמל של עצמן, מה שנקרא behind the meter, זאת אומרת שהן לא מעורבות, כן. ויש חברה מדהימה שעושה עכשיו פיבוט, ותראה עוד פעם את היופי של השוק החופשי, איך אנחנו תרגמנו את המנגנון אבולוציה של הטבע, לאבולוציה של רעיונות. חברה בשם בום, אני חושב, בום או בלום, אני לא זוכר. כן, בום בעצם, שעושה מנועי סילון למנוע מתקדם וזה, לוקח לה מלא זמן לייצר את המטוס. אז היא הבינה שאם באמת, כמו שאתה אומר, החקיקה תהיה שדאטה סנטר חייב אנרגיה במקום, אם אתה יודע לייצר אנרגיה שיושבת על התשתית שלהם, של איך עובד המנוע סילון שלהם, אתה מייצר המון אמפר והמון קילוואט שעה בתא שטח מאוד מאוד קטן, שזה לא טוב למפעלים גדולים, אבל למפעל קטן שרוצה להיות מודולרי, זה כנראה טכנולוגיה שעובדת מדהים. אז הם היום יודעים להציע לך ב3 קונטיינרים, שבאים prefabricated, כן? טק, הנה, תחנת חשמל קטנה. גז טבעי, כן, יש פה טורבינה, יש את כל מה שצריך. אני חושב שראיתי את זה, כן, מדהים. אז נשים את זה בשעונות, זה יפה, יפה לראות את הוידאו, כאילו לראות איך הקונספט עבר ממנוע של מטוס לאיזה. אז יופי, הנה השוק החופשי במיטבו. אתה רוצה דאטה סנטר, מעולה, יש בזה כסף, מעולה, יש בזה מקורות עבודה, מעולה, אבל תקינה של מים, תקינה של חשמל, שמת את זה,
אל תדאג, השוק החופשי כבר ידאג לחשמל, לך למחזר את המים ולכל שאר הדברים. אני מאוד בעד שיהיה בקרה משפטית שאנשים שנמצאים בשולי החברה יישארו מוגנים. חד משמעית, וגם אלה שנמצאים במרכז ברוקלין, לצורך העניין. כן. אבל חייבים להקים את המרכז של ההומלסים. מה נעשה? נכון. חייבים להקים את הדאטה סנטר, אבל לא נקים אותו. כן, ובאיזשהו מקום הלחץ הזה של האזרחים יוצר, אוקיי, את מרכז ההומלסים, איך אנחנו גם, בד בבד, שומרים על הביטחון של האזרחים, אבל נכון. אני רוצה אולי להגיד משהו למאזינים שלנו, הישראלים מן הסתם, כי ישראלים לא מכירים את זה, עד כמה בארצות הברית השוק הוא באמת חופשי. כי, תשמעו סיפור, חברת החשמל של נבדה, NV Energy, שולחת מכתבים ל50,000 תושבים ועסקים באזור לייק טאהו, אגם טאהו בנבדה, ואומרת להם, תקשיבו, ב-2027 אנחנו מפסיקים לכם את הספקת החשמל, בברכת יום פורה ושבוע טוב. ככה. למה? כי היא מעדיפה למכור את החשמל לגוגל, אפל ומייקרוסופט, שבונים חוות בצפון נבדה, ומשלמים יותר. אבל הם יצאו גברים NV Energy, הם מאפשרים לתושבים למצוא ספקית חשמל חדשה, עד מאי 2027. אז עוד פעם, בישראל זה לא קיים. בארצות הברית גם החשמל הוא שוק חופשי, אז תושבים אשכרה יכולים לקבל הודעה, אנחנו לא מוכרים לכם חשמל יותר, אז רק כדי להבין קצת יותר גם את החשש האמריקאי, ואת העצבים שלהם על NIMBY, not in my backyard, בגלל שהם שומעים סיפורים כאלה, שדרך אגב, אני מסכים איתך יונתן, הסיפורים האלה מקבלים פוש לא נורמלי, מגורמים, לא יודע אם עוינים, אבל גורמים שבאמת רוצים לעכב את הממשל האמריקאי, ולחלוטין, כן, בעלי אינטרס. כן, יונתן, זה בעצם מה שרציתי לדון איתך, ואני חושב שאם לסכם, אז כל הסיפור הזה הוא, אני חושב, מוביל אותנו במסקנות שלנו, כי אני יודע שאנשים, אני ניסיתי שהפודקאסט הזה לא יהיה מתסכל, והתופעה הזאת שאני סיפרתי בשבוע שעבר על הפיטורים שקורים, וקראו גם אצלנו במינט מידיה, אז באה וויקס ואומרת, תחזיק לי את הבירה, ומפטרת 1,000 עובדים. ועושה רושם שהדבר הזה הוא כבר, זה לא טרנד, זה כבר קטע, צריך להסתכל לזה בעיניים, ושוב, אני קורא לכל האנשים ששומעים וחוששים, תשאלו את עצמכם איך אתם יכולים בצד שלכם, לעבור ולהיות חלק מההון, ולא חלק מהעבודה, או חלק מהעבודה שמפריש מיכולותיו, כדי להיות חלק מההון. כי שוב, מאז שנות ה-80, שאנחנו מדברים על מתי התחילה ההידרדרות הזאת של הכוח של העובד, או החשיבות של העובד, או אפילו אתם יודעים מה, בוא לא נהיה, התועלת הכלכלית, בוא לא נהיה הומניסטים. התועלת הכלכלית של העובד, הדבר היחיד שהיה נכון מאז, זה שמי שהצליח להיות מעורב בשוק ההון, או שוק הנדל"ן, ואני יודע ששוק הנדל"ן הוא כנראה מחוץ להישג ידם של רוב האנשים שמאזינים לנו, הנגיעה הזאת והיכולת להיות בשוק ההון ב$100, ב$200, ב$1,000, ב$2,000, ב$17,000, היא בסופו של דבר מה שמאפשר להדביק את הפער בטווח הרחוק עם הדברים שקורים כל כך מהר, כי אנתרופיק עושה ב2.5 את מה שהחברה הכי גדולה עד אז עשתה ב20 שנה. אז אני מקווה שזה משהו שהוא כן אקשן אייטם לאנשים שמאזינים לנו לפרק של היום. אני רוצה להגיד משהו בתור בן אדם שהוא באמת מגה סחי גאה, באמת. ושאבא שלו היה לו מוסך 50 שנה, והוא גם פרסי, אז בכלל, גידל אותנו, אתה יודע, עם האינסטינקט הזה שאתה מתאר, כן? גמרת את החודש, נשאר לך 200 שקל? גם כשעבדתי בגולפיטק בהרצליה, או שהייתי עושה בייביסיטינג כשהייתי ילד, או שהייתי שליח בפיצה, כן? נשאר לך 200 שקל, תביא, אני משקיע לך אותו. תביא לי, אני אשקיע לך אותו, כן? נכון. כלומר, הרעיון הזה שתגיע לסוף, גם אם זה 100 שקל, בסדר? המשהו השמרני הזה שבגישה של כאילו, גם שבתקופת השיא, תבין שגם זה ייגמר, ותתארגן לזה, לא לך יום סגריר, זה תמיד כל אחד צריך, לא ברמת שיהיה לך 3 חודשי תזרים בצד, למקרה, לא יודע. אלא, תשמע, אני נגיד, לא עשיתי טיול אחרי צבא. לא עשיתי. כל מיני דברים כאלה. למה? כי
כי הרגשתי שזה לקחת את הכסף שחסכתי וזה. עכשיו, האם זה טוב או לא טוב, אני לא יודע, כל אחד עם הכיוון שלו. אבל הרעיון הזה של, גם כשאתה מטייל אחרי צבא, תשאיר לך את, לא יודע, $2,000 האלה, שים אותם באיזה זה. אני חושב שאנחנו בתקופה של התהוות של סדר כלכלי חדש. נכון. ולכן כדאי במידה מסוימת לשמור את ה לא יודע, 10% האלה הפסימיים, או 10% השמרנים, וזה לא מבאס, וזה לא צריך לתסכל. זה בעיניי פרקטיקה בריאה תמיד. אצלנו ההולנדים, אני תמיד גדלתי, ואמא שלי תמיד אמרה לי, תחיה מתחת לאמצעים שלך, שים 15% מה שאתה מכניס, שים אותם בצד כל חודש. ואני חושב שזה עצה טובה לחיים. יונתן, אני במקרה יודע על אחד הדברים שעשו לך טוב השבוע, כי אני הייתי מעורב בזה, והיה חוויה עוצמתית, ותודה שהזמנת, והיה לי כיף. אבל בוא תספר לנו למה אני צריך להכניס אותך לקטגוריה. מה עשה לך טוב השבוע? זה היה מגניב, אתה מתייחס לאירוע של ההשקה הרכה של הספר. אני מתייחס לאירוע, כן. כן, שהיו בו 60 אנשים, באמת בחירי התקשורת הישראלית. הדבר הכי כיף שהיה לי באירוע הזה, שגם א', אסף ליברמן, המגיש של קלמן ליברמן, ראיין אותי על הבמה, על הספר, וקרא את הספר לפני, והיה מדהים ביסודיות שלו, בגישה, באתגר, שמת לב, הוא שאל שאלות קשות. שאל שאלות קשות. הפידבק שקיבלתי מהרבה אנשים בתקשורת שהיו, היה שלפחות עשור, סדר גודל שעשור, הם לא היו כולם באותו חדר. כן, זה היה די מדהים, כאילו, אתה יודע, כאילו, וואו, זה היה לא שמאל, היה ימין. זהו, נכון, בדיוק. נכון. העיתונות שמאל, עיתונות ימין. כי היה פה איזה תוכן, יכול להיות שגם זה בגלל שאני הרבה זמן בקשר עם האנשים האלו, ואף פעם לא, אתה יודע, בגעתי באמון שלהם, או עשיתי איזה תרגיל כזה מגעיל וכאלו, כי הם חיים בסביבה מאוד מאוד צינית, סביב פוליטיקאים, שאתה יודע, זה הרבה כך ותן, אני לא מאמין בטרנזקשיונליטי, בכזה כך ותן, אני מאמין שלאנשים האלה בתקשורת ובעולם הרעיונות הישראלי, יש תפקיד מאוד מאוד קריטי, והם דמויות נורא נורא חשובות. אז זה היה כיף לראות אותם, ולקבל את הפידבק הזה, שזה נחמד, שפעם בהרבה שנים היה להם הזדמנות להיות באיזה מקום שהוא חף מהציניות הזאת, אז זה היה כיף, אבל אני חייב להגיד לך, הקטע הכי כיף שהיה לי השבוע היה אתמול בלילה. קרמל, הבת שלי הגדולה, נסעה לייצג את ישראל באליפות העולם באקרובטיקה, וזו פעם ראשונה שהיא טסה לאליפות, לתחרות, היא בת 14, והם טסו כאילו עם כל הצוות כמובן, זה אירוע גדול, התקשרה אליי אתמול, אחרי אתה יודע, הם מגיעים יומיים לפני, ומתאמנים במשטח של התחרות, של האולם הגדול. לא אכנס לפרטי השיחה, אבל אתה יודע, זה עשה אותי מאוד גאה, עצם זה שהיא נוסעת, ויש לה את הכוחות הנפשיים, יש לה בת זוג שצעירה ממנה ב4 שנים, שהיא צריכה גם לעבוד איתה, ולישון איתה בחדר, ולראות שגם היא מגיעה במצב מנטלי נכון, ואתה יודע, זה ספורט מאוד מאוד מיוחד, וזה הדבר שעשה אותי הכי שמח. אשתי בחול השבוע, היא הלכה להילחם ב-BDS הישראלי בארצות הברית באקדמיה. איזה יופי. אז יש הרבה אקשן, אבל הגדולה, הבכורה, היא אדם מאוד מיוחד, וכאילו הטלפון שהיה לי איתה אתמול שהיה, כמובן בת 14, זה לא היה שיחת נפש ארוכה, קצר, אבל יכולת לשמוע בן אדם עם מסוגלות גבוהה, בן אדם פטריוט, שהדגל ישראל מרגש אותו ולייצג, וזה כאילו, עשתה לי ממש טוב על הלב. וזה חוזר לתמה הקבועה שלנו, שילדים וספורט תחרותי, זה דבר, או אומנות, כאילו, בגבוה וכאלו, זה לא ילך. זה לא ילך, דווקא עם כל העידן של ה-AI וכל הדברים האלה, זה כנראה יהיה דבר שישאר איתנו. כן, מדהים באמת. גם מדהים, כיף לראות אבא גאה, והרווחת את זה ביושר. מה שלי עשה טוב, האמת הוא קשור אליך, אבל כן, כי עוד פעם, הגעתי להשקה, וקיבלתי את הספר שלך, יונתן אדירי, האירוע הסתיים, ומה לעשות, אני מגיש עם הבן אדם פודקאסט, חייב לקרוא אותו. אתה יודע, לא נעים. אז התחלתי... אבל אתה מכיר את כל החומר. מכיר את החומר, אבל התחלתי לקרוא, אבל אתה יודע, יונתן, וזה אולי איזה משהו שאני רוצה להעביר למי שמאזין לנו, ואני לא יכול להדגיש לכם עד כמה חשוב לקרוא. למה? שמעתי פעם משפט נורא יפה. קריאה זה המדיום היחיד שקורא בקצב של הדמיון שלנו. כל בן אדם קורא ספר בקצב שלו, אם אתה, יונתן, ואני נתחיל לקרוא ספר ביחד. וואו, זה יפה, גילי. כן?
כל אחד יתעכב אחרת על דמות אחרת. אתה את הפרק הראשון תקרא מהר, את השני לאט, אני הפוך. וכשאנחנו רואים טלוויזיה, או שאנחנו רואים אינסטגרם, או שאנחנו רואים דברים כאלה, זה בקצב הדמיון של הבימאי. ודרך אגב, מחקרים גם מוכיחים חד משמעית, שהמוח שלנו עובד פחות כשאנחנו רואים טלוויזיה, מאשר כשאנחנו ישנים. זאת אומרת, אין שום אתגר מוחי, כשאתה רואה סרט, זה מענה, זה פורק מתחים, זה מרגיע את כל אתה יודע, אותנו, אבל ספר, אני לא יכול להדגיש, וזה הזכיר לי, אתה הזכרת לי, בגלל הכביכול לא נעים הזה, זה הזכיר לי עד כמה זה חשוב. לכבות את הטלפון, ורגע אתם תשימו לב, שכל תפיסת הזמן שלכם משתנה, כי אי אפשר להאיץ קריאה, ואי אפשר תקשיב, זה אחלה, זה גילי. את הקריאה. כן. ותיקחו בחשבון שיש לכם, יקיריי, יתרון שאני לא בטוח שלילדים של היום או לכולם יש. אתם גדלתם עם ספרים. הבני 3, 4, 5, אם ההורים שלהם לא מרביצים להם אם לעשות את זה, הם יכולים לגדול בדפיציט לא נורמלי, כי עבורכם, עבורנו, עבור כולם, היכולת הזאת להתנתק, למה אני מזכיר את זה? כי אני שמתי לי ביומן לקרוא, כי אני פשוט, תמיד יש תירוץ לעשות משהו אחר, לקפל כביסה, תתתה, כי המוח שלנו רגיל לעבוד במהירויות שהן לא מתאימות לקריאה, והן לא מתאימות לדמיון, וזה חלק מהסטרס, וזה חלק מהלחץ בחיים, אז זה לא משנה מה אתם קוראים. אם אתם יכולים לשים על שקט 45 דקות, ולשריין את הזמן הזה, לשבת במרפסת ולקרוא, אתם תדהמו לכמה היום שלכם אחר כך יותר רגוע, וזה לא משנה מה קראתם. אז אני מודה לך על ההזדמנות הזאת, ואני מזכיר לעצמי, כי עבורי למשל, וואלה, לא נעים, לא כיף, אבל אני צריך להכיר בזה, ואני בהודעה על איפה שהחיים שלי נמצאים, אבל אני צריך להכיר בזה, שכן, אני צריך לשים ביומן שעה, שעכשיו הזמן לקרוא ולחבות את הטלפון, כי אחרת זה לא קורה. אז תודה לך על זה, תודה לך גם על ההשקה, היה מאוד מרשים, היה מאוד מכובד. תודה רבה. היה באמת. אוכל טעים, היה לה כיף. ולכולכם בבית, תודה שהאזנתם, אני מקווה שזה היה פודקאסט שמספיק הצלחנו להקליל, כי הרעיונות עצמם הם רעיונות שמחייבים אותנו לקחת אוויר ולהגיד, אוקיי, מה הפוזיציה שאנחנו לוקחים בתוך המציאות הזאת, כי היא עלינו, והיא במהירות שאנחנו, גם יונתן ואני, כל פעם נדהמים ממנה מחדש. אז כיף שהצטרפתם אלינו, כרגיל הפידבק שלכם, כיף חיים בכל הערוצים, איפה שאתם רוצים לפגוש אותנו, אנחנו אוהבים לשמוע. יונתן, תודה, בהצלחה, אתה בדרך לבקעה, לחזק את הבקעה, כל הכבוד, לגמרי. יאללה, תעדכן, ותודה שבאת, ותודה לכם שאתם מאזינים, ואנחנו ניפגש בשבוע הבא, שבת שלום.